ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, בהשם עלינו ברחמיו ירוויח. אמר רבי יוחנן, גדולה לגימה שמרחקת את הקרובים ומקרבת את הרחוקים ומתעלמת מן הרשעים ומשרה שכינה על נביאי הבעל ושגיגתה עולה זדון. רבי יוחנן אומר, גדולה לגימה זו הכנסת אורחים, שהאדם שמכניס אורחים כל כך גדולה לגימה, הפיתה שהוא נותן לאורח כל כך חשובה וגדולה, שהיא מסוגלת לקרב את הרחוקים. משה ויתרו היו רחוקים זה מזה, שום קרבה, אבל משה רבנו מגיע למדיין, שם הוא מציל את בנות יתרו, ואז הם מספרות לאביהן, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, ואז הוא אומר, למה הנחתם את האיש? למה עזבתם אותו? קראנה לו ויאכל לחם. מזמינים את משה רבנו להיכנס לאכול לחם, מזה יוצא שהוא נושא ציפורה, ויתרו הופך להיות חותן משה. בגלל פיתה אחת, שהוא הזמין את משה רבנו לאכול אצלו, הפך להיות יתרו, הכומר לעבודה זרה, הפך להיות חותן משה. וכשמגיע יתרו למדבר, ועוזב את כל הכבוד, יוצא משה לקראתו, ואם משה יוצא לקראתו, אז ודאי שאהרון יוצא עם משה. ואם אהרון יוצא, אז אלעזר ואיתמר יוצאים. ואם הם יוצאים, 70 זקנים יוצאים. ואם 70 זקנים וכל הצדיקים האלה יוצאים, מי לא יוצא? כל עם ישראל יוצא לקבל את פניו של יתרו. כבוד מלאכים זכה יתרו, כבוד מלאכים שאף אחד לא זכה לו. למה הוא זכה? בגלל פיתה אחת. גדולה הכנסת אורחים שהוא הכניס את משה לביתו. גדולה לגימה שמרחקת את הקרובים. עמון ומואב קרובים לעם ישראל, שהם מבני בניו של לוט בן אחי אברהם. אבל כשעם ישראל יוצא ממצרים, עמון ומואב לא יוצאים ומקדמים את עם ישראל בלחם ומים. הם לא יוצאים עם פיתות לקבל את עם ישראל. לא שחסר לעם ישראל, כיוון שהמן יורד להם מן השמיים, אין להם בעיה.
אבל את המינימום שבמינימום, קצת הכרת הטוב לזרע אברהם, שהרי בזכות אברהם ניצול לוט מסדום, ובגלל זה נולדו עמון ומואב, ועמון ומואב חייבים את הטובה לזרע אברהם, לפחות לצאת עם לחם ומים, קצת, לא יוצאים. אמר הקדוש ברוך הוא, לא יבואו בקהל השם עד עולם. שני העמים האלה פסולים לבוא תחת כנפי השכינה. למה? הם לא יצאו לקדם את ישראל עם פיתות. מישהו מאיתנו חשב שפיתה כל כך חשובה? שיכולה לקרב את האדם עד להיות חותן משה, או להרחיק עם שלם, שני עמים, להרחיק אותם לגמרי? מה זה פיתה? קצת קמח, קצת מים, מערבבים, זה עולה 20 סנט, 30 סנט. זה מה שזה עולה, ועם זה אפשר לעשות כל כך הרבה. גדולה לגימה שמתעלמת מן הרשעים. כשעם ישראל יוצאים ממצרים, יוצא איתם גם פסל מיכה. מיכה מעביר פסל צלם, מנצל את קריעת ים סוף, מעביר איתו פסל. 40 שנה הוא ניזון מאמן במדבר, אוכל על חשבון הקדוש ברוך הוא, ובאמתחתו פסל. וכשנכנסים לארץ ישראל הוא מעמיד את הפסל, את הצלם הזה, ומתחיל לטעות את בני ישראל, והוא מקריב קורבנות לעבודה זרה. וכתוב שהעשן המתמר מהפסל היה מתערבב עם העשן שמתמר ממשכן השם בשילו. והיה מתערבב עשן המערכה של עבודה זרה עם עשן המערכה של המשכן. מלאכי השרת צבחו לפני הקדוש ברוך הוא. וביקשו מהקדוש ברוך הוא לתורדו מן העולם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחוהו, שפיתו מצויה לעוברי דרכים. כשעוברים עוברי אורח, הוא מציע להם פיתות. הוא נותן פיתות לאנשים לאכול. אבל הוא מחטיא את הרבים. הוא עושה חילול השם. זה מתערבב עשן בעשן. אומר הקדוש ברוך הוא, הניחוהו, פיתו מצויה לעוברי דרכים. לא יאומן כי יסופר, מה אפשר לעשות עם 20 סנט? גדולה לגימה שמשרה שכינה על נביאי הבעל. אחד מנביאי השם נאמר לו בנבואה שלא ללכת לבית אל. אז הוא לא הולך לבית אל. בא אליו נביא שקר, נביא בעל, ואומר לו, עכשיו קיבלתי נבואה מהקדוש ברוך הוא, והוא אמר לי שאתה יכול לבוא לבית אל. האמין לו. הלך אצלו לבית אל, נגד רצון השם. הוא לא ידע. אותו נביא בעל האכיל אותו על שולחנו. באותה שעה שהאכיל אותו על שולחנו פיתה, קיבל נבואה מן הקדוש ברוך הוא, נבואת אמת. השרה הקדוש ברוך הוא שכינתו על נביא בעל, שקרן, רמאי ומדיח, ב-20 סנט. פלא פלאות. גדולה לגימה ששגגתה עולה זדון. יונתן, הבן של שאול המלך, צריך למלוך אחרי שאול. שמואל הנביא מושך את דוד המלך כמלך אחרי שאול. דוד ויונתן נאהבים ונחמדים, אוהבים זה את זה. שאול רודף אחרי דוד. דוד בורח מפני שאול. יהונתן עוזר לו לברוח מפני אביו ומסתכן בחייו. לא רק שהוא מסתכן בחייו,
שאביו מטיל עליו את החנית, אלא הוא אף מורד במלכות שיהיה חייב מיתה. ולא עוד, אלא כשהוא עוזר לדוד המלך, הוא יודע שדוד ימלוך ולא הוא, והוא מבטר יונתן על מלכותו באהבתו את דוד. צמד כזה אנחנו לא מכירים בעולם, עד שחכמים זיכרונם לברכה במשנה אומרים לנו שאהבת דוד ויונתן זו אהבה שאינה תלויה בדבר, זאת אהבת אמת. מתחבא דוד המלך משאול 3 ימים. יונתן אומר לו, אני הולך לברר מה קורה. אם יתברר שהסכנה מרחפת על ראשך, אני אירח חיצים. אם החץ יהיה ממך והלאה, תברח. אם החץ יהיה קרוב, אתה יכול לחזור. ואני אשלח את הנער אחר החיצים. אחרי 3 ימים, הוא שולח את החיצים הלאה, דוד מבין שזהו, הוא צריך לעזוב את המקום וללכת, והוא הולך לדרכו. אבל יהונתן לא שם לב לדבר קטן, הוא שילח את דוד המלך בלי פיתות. שגגה. 3 ימים לא אכל דוד המלך, היה במסתור. זה כבר לא היום הרביעי שהוא לא אכל. ודוד ויהונתן לא שם לב. דוד הלך, ביקש לאכול בעיר נוב. הכניסו אותו לשם. האכילו אותו. שאול שמע שהעיר נוב, עיר הכהנים, נתנו לדוד לאכול. גזר גזרה והרגו את הכהנים בנוב. יהודים יקרים, עיר שלמה, נגזר עליה מיתה בגלל 2 פיתות שלא צייד אותו יהונתן בשגגה. ולא עוד, 3 בניו של שאול המלך מתו במלחמה בגין זאת. ואחד מהם יהונתן. למה? כי הוא שכח לצייד אותו בשתי פיתות. מה יש? שגגה, טעות, הרי הוא אוהב אותו, דואג לו, הסתיר אותו, חיסה עליו. שגגה. בשמיים מסתכלים על הדברים אחרת. יש חשבון לכל דבר, 20 סנט, יכולים לגזור גזר דין מוות אפילו על עיר שלמה ואפילו על יהונתן עצמו. יכולים לרחק את הקרובים, יכולים לקרב את הרחוקים, להתעלם מן הרשעים, להשרות שכינה על נביא הבעל. 20 סנט, קמח, פיתה, פיתה. ידעתם עד היום שעם פיתות אפשר לעשות כל כך הרבה? לא ידעתם. זה אמר רבי יוחנן בגמרא. יהודים יקרים, אנחנו יודעים אבל מה זה להחיות עני, נכון? אם יש עני וניתן לו פיתה, נציל את חייו. כתוב צדקה תציל ממוות. בדרך כלל אנשים שנותנים צדקה חושבים על עצמם, אומרים אני אתן צדקה היא תציל אותי ממוות. אבל הפשט הפשוט, צדקה שאתה עושה עם העני תציל אותו ממוות, קודם כל שתציל אותו ממוות. זה שאתה אחר כך גם תהיה לך זכות שתוכל לנצל ממוות, זה עוד עניין. האם אנחנו מסתכלים סביבנו לראות האם יש נצרכים ללחם? האם יש אנשים שזקוקים לפיתה? הרבה אנשים יוצאים מדי חובת צדקה, נותנים ונותנים ונותנים פה ושם. אבל האם אנחנו מתכוונים בזה באמת לפתור את הבעיות של עניות שיש בעולם, או לפתור את הבעיות שלנו בנתינת הצדקה, כדי לצאת ידי חובת מצוות צדקה? אדם צריך לראות מה בעצם רוצים ממנו בשמיים. לפי מה שראינו עכשיו, פיתה זה לא דבר פשוט.
אתה לא תמיד עושה טובה. נחום איש גמזו, כשהאחר לתת לעני שביקש ממנו לאכול, ואמר לו רק רגע, כדי שיסתובב, להוריד מן החמור את המאכל, בינתיים מת העני. הוא לא סלח לעצמו, והתפלל לשם יתברך, שיכרות את ידיו, את רגליו, יסמא את עיניו, ויכה את כל גופו בשחין. רק אז הוא נרגע. למה? היה לידו בן אדם שביקש, והוא המתין כמעה, עד שעשה את הפעולה, בינתיים הלך האיש. אנחנו מסתכלים על החיים כך, לצערנו הרב לא. אנחנו רואים, יש הרבה יהודים, ברוך השם, שמבקשים את השם. הרבה מאוד יהודים מבקשים את הקדוש ברוך הוא רוצים, אבל לא מוצאים. למה? כי אין מי שימציא להם את הקדוש ברוך הוא. יושב פה יהודי בשורה ראשונה, שישב איתי השבת וסיפר לי, שהוא מבקש את השם. הוא רוצה לדעת, יש לו שאלות, הוא רוצה לברר, הוא רוצה להבין, הוא מוכן ללמוד. אבל מה? הוא לא הצליח בינתיים למצוא את האנשים שיענו לו, את אלה שהתייחסו אליו, ישיבו לו תשובות. סידרנו בעזרת השם שיוכל להתארח שבת עם איזה אברך ויבדוק מקרוב את הדברים. הנה יהודי שנתקל ביהדות, הגיע לכאן, הביאו אותו, וברוך השם, אפשר שאלה יהיו הצעדים הראשונים שלו לשוב לאבינו שבשמיים. ניגשה אליי בחורה. אותו סיפור, מתלבטת, רוצה למצוא דרך, לדעת איך לעשות כדי שתוכל להתקדם ולהתקרב לאט לאט. יש הרבה שאלות על דתיים, על דת, על הא ועל דה. צריך לענות את התשובות האלה. לא כל אחד מוכשר לענות את התשובות, לא כל אחד יש לו אותם. אבל ברוך השם, בדור הזה הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, כולנו, שיש היום את הקלטות שאפשר להעביר אותם לכל יהודי בכל מקום, כמו שאמר הרב בוזנר שליטה, להעביר אותם בכל מקום, למסור אותם לאנשים, ועל ידי כך להביא לידיעתם. מי מאיתנו חושב באמת שזו משימה שמוטלת עליו? מי חושב שזו משימה מוטלת עליו? יש אנשים שמסתפקים בזה, שיש אנשים שמתעסקים בכך. אבל אף אחד לא רואה את עצמו כאחד שמחויב לכך. ופה זה טעות גדולה, יהודים יקרים. כולנו, כל בית ישראל, מחויבים איש כלפי חברו. כתוב, לא תעמוד על דם רעיך. הרואה את חברו טובע בנהר ואינו מצילו, מתחייב בנפשו. ואם אדם לא יודע לקפוץ לנהר, הוא לא יודע להציל את הבן אדם והוא רואה אותו טובע, אז כתוב, סוחר אחרים שיצילו. צריך להוציא כסף מכיסו, לסחור אחרים כדי להציל אותו. למה? לא תעמוד על דם רעיך. אתה לא יכול לראות את דם אחיך נשפך, ואתה עומד מנגד, וזה לא נוגע אליך. אין דבר כזה. אבל לא כל אחד מסתכל על הדברים כך. אם היינו יודעים מה גודל השכר, היינו רודפים אחר ההצלה הזאת של 20 סנט, אפשר להציל משפחות, לא משפחה, משפחות. יש פה כמה שהגיעו לסמינר שאמרו שבגלל הקלטות הם הגיעו לפה. יש כאלה שאמרו שבגלל הקלטות הם חזרו בתשובה. יש פה זוג שחזר מקלטת אחת בתשובה, עוד חודש מתחתנים. הוא והיא חזרו מקלטת אחת. עשרים סנט, 25 סנט, זה כל הסיפור, אפשר להציל יהודים. נשאלת השאלה, למה אנחנו לא מתעוררים לזה? בואו אני אספר לכם מה שכתוב בגמרא במסכת שמחות. אם היה פה רבי עקיבא, והיה אומר לנו רבי עקיבא בעצמו, יהודים יקרים, תשמעו למה שאני אומר לכם, אם תעשו, מובטח לכם עולם הבא גדול.
בטוח אני שכל אחד מהנוכחים כאן, בין אם הוא שמע על רבי עקיבא או לא, יודע את מעלתו או לא, היה עושה כל מה שהיה אומר לו. רבי עקיבא, נפטר לו בן, ביקש שיעמידו ספסל בבית הקברות, הוא רוצה לדרוש לקהל. בין הדברים שהוא אמר, מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. מובטח. למה? שזיכה את הרבים. הבן שלו, רבי שמעון, היה תנא קדוש, תלמיד חכם עצום, צדיק וירא שמיים, ושום דבר מהמעלות האלה לא הזכיר רבי עקיבא על בנו. אמר, אני מובטח שהוא בן העולם הבא, למה? שזיכה את הרבים. והוא הסביר. ראויים היו ישראל לצאת ממצרים לולא משה ואהרון. גם אם לא היו משה ואהרון, היו ראויים ישראל לצאת ממצרים. שנאמר, באחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז יש הבטחה אלוקית לאברהם אבינו, על ידי הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל ייכנסו לגלות במצרים, ואחרי כן יצאו. אז גם אם לא היו משה ואהרון, גם היו יוצאים. אז היו יוסף ודוד, או שמות אחרים. לצאת היו יוצאים. אלא מה? מגלגלין זכות על ידי זכאי, אומר רבי עקיבא. מה פירוש? בשמיים, כשרוצים לגלגל זכות, מגלגלים אותה על ידי זכאי. יש זכות יותר גדולה מגאולת עם ישראל? עם ישראל יושב 210 שנים במצרים בעבדות ובשעבוד נורא. וצריכים לגאול אותם, צריכים לצאת, צריכה להתקיים ההבטחה. אז הקדוש ברוך הוא מחפש מי הזכאים בדור שעל ידם תתגלגל הזכות הזאת. את מי מצא? משה ואהרון. אז משה ואהרון גאלו את עם ישראל בגלל שהיו זכאים, שמגלגלים זכות על ידי זכאי. מה אומר בעצם רבי עקיבא? אומר, מי שמזכה את הרבים ונותנים לו את האפשרות לזכות את הרבים, זה לא שהוא בוחר בעצמו בזה בלבד. צריך שגם מן השמיים יאפשרו לו להצליח ולזכות. אם הוא זוכה לזה, השמיים מעידים עליו שהוא זכאי, שמגלגלים זכות על ידי זכאי. לכן הוא אמר, מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. למה? לא בגלל שלמד תורה, הרבה למדו תורה, אבל לא כל אחד מגיע בסופו של דבר לעולם הבא. יש כאלה שלמדו תורה שלא לשמה, יש כאלה למדו תורה לשם קינטור, יש כאלה לשם גאווה, כל אחד מסיבה אחרת, יש כאלה שלמדו לשמה. אבל זה הוא לא אמר. צדיק, יכול להיות שזה גם לפנים, אפשר שבתוך תוכו הוא לא 100% צדיק, כמו שהקדוש ברוך הוא מכירו. מה כן בטוח? אם הוא זיכה את הרבים, אם הוא זיכה את הרבים, בין העולם הבא. כך אומר רבי עקיבא על הבן שלו. אז אני שואל אתכם שאלה, יהודים יקרים. אם היה פה רבי עקיבא, אומר לנו, תשמעו, מי שיזכה מכם, לזכות את הרבים, הרי זה בין העולם הבא. לא היינו קופצים על ההצעה הזאת ומתחילים לחפש עצות איך לזכות את הרבים. ודאי, למה לא? הנה הבטחה. רבי עקיבא. אבל אנחנו שומעים הרבה רבי עקיבא והרבה רבי שמעון, ואנחנו שומעים הרבה דברים ונשארים קפואים על שמרנו. למה זה? למה זה? אומר המשגיח מלקווד, זכר צדיק וברכה, אומר כך, בלעם רוכב על האתון, בדרך בא מלאך מקדימה, האתון רואה את המלאך ומסרבת להמשיך. הוא מכה אותה, היא לא מסכימה. מכה אותה שוב, היא לוחצת אותו אל הגדר. מכה אותה שוב, היא קורעת על המקום, לא רוצה לזוז.
למה בלעם לא רואה את המלאך? האתון רואה, והוא הנביא שבאומות, שהוא מתפאר ואומר, מחזה שדי יחזה, נופל וגלוי עיניי, יודע דעת עליון, מעלות גדולות ביותר, וחכמים אמרו שבשלושה דברים גדול הוא בנבואה ממשה רבנו, ואף על פי כן, מלאך לפניו, לא אדם, מלאך, והוא לא מבחין. החמור, האתון, מבחינה. הוא לא. איך זה? מסביר המשגיח, כיוון שהוא היה תרוד בלקלל את ישראל, לא הבחין. מה פירוש? יש אדם שהוא נמצא בדלת עמותיו, ארבע עמות על ארבע עמות, תפוס במחשבותיו, בחשקו, בתאוותיו, זה הדלת עמות שלו, הרצונות והשאיפות שלו, זה מה שיש לו, זה מה שהוא רואה, מחוץ לזה הוא לא רואה שום דבר. אנחנו, כל אחד מאיתנו יש לו דלת עמות, יש לו את הריבוע שבו הוא חי, הוא הולך לעבודה, הוא אוכל, שותה, הוא נוסע, הוא מטייל, יש לו איזה סדר פחות או יותר קבוע, זה נקרא הריבוע שלו, דלת עמות. מעבר לזה הוא לא רוצה לחרוג, אולי לפרקים ולחזור, אבל תמיד הבסיס שלו זה דלת עמות שלו. קשה לו מאוד לצאת מזה. אתם יודעים עד איפה זה מגיע? מסופר שהחפץ חיים, זכר צדיק וקדוש וברכה בפורים, הגיע אליו אדם ואמר לו, כבוד הרב, אני מבקש שתתחייב לי שאני אהיה איתך בעולם הבא במחיצתך. טוב, פורים, אפשר להיות ליצן, אבל לא עד כדי כך. עומד אצל החפץ חיים ואומר לו, תתחייב לי שאני אהיה במחיצתך בגן עדן. איזה מין דבר זה? אז לא עונה לו החפץ חיים. היה שם מישהו שאף ניסה להוציאו, אמר לו, חוצפן, תלך. הוא לא מתעקש, כבוד הרב, אני לא אלך מכאן עד שתתחייב לי שאני איתך במחיצתך בעולם הבא, בגן עדן. פתאום מסתובב החפץ חיים אליו, מסתכל עליו ואומר לו, אתה רוצה להיות איתי במחיצתי בגן עדן? אמר לו, כן. אמר לו, אם תתחייב לי שמהיום עד יומך האחרון לא תאמר לשון הרע ולא תשמע, אתה במחיצתי בגן עדן. מוכן או לא? חשב, אמר לו, כבוד הרב, אני לא יכול להתחייב. אמר החפץ חיים, ראו איש כשר ניצב על שערי גן עדן ולא נכנס. תוציאו אותו מעליי. אפילו פה בעולם הזה הוא לא רוצה אותו לידו. מה קרה פה? הוא לא היה שיקור. אדם רציני. הוא יודע מי זה חפץ חיים, והוא יודע גם איזה עולם הבא יש לו. והוא מבקש בעזות, לא מבטר, שהוא רוצה להיות איתו. מה אומר לו החפץ חיים? תשמור אחת מהמצוות שאתה חייב בלב אחי. אחת מהתרי"ג, תשמור אותה כמו שצריך, אתה איתי במחיצתי. לא יכול להתחייב. אני שואל אתכם, אם אתם הייתם במצבו של אותו אדם, ומקבלים הבטחה מהחפץ חיים, אתם איתי במחיצתי בגן עדן, הייתם מקבלים עליכם שמירת הלשון? כן או לא? אני מדבר עם חרשים, אני רואה. הייתם מקבלים על עצמכם כן או לא? כן. כן, איזה מחריטים. אם החפץ חיים אומר לכם, אתם צועקים כן. אם הקדוש ברוך הוא אומר לכם, אתם אומרים לא, לא. מי אמר שצריך לשמור לשון הרע? החפץ חיים או הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, תלך רכיל בעמך. אתה מחויב על פי הקדוש ברוך הוא. למה אתה לא שומר?
אלא מכאן עד לעשייה יש מרחק גדול. בהבנה אנחנו 10, בעשייה על הפנים. מה פירוש? מה קרה לאותו בחור? אני אגיד לכם, הרי זה טיפשי. תארו לכם, אחד בא לחבר שלו שסוחר ממנו את הדירה ואומר לו, תשמע, אני משלם לך $700 שכירות, עכשיו אני מבקש ממך שאתה תיתן לי לדור בדירה שלך בחינם, מהיום בחינם. הוא לא עונה לו. בסוף הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני מוכן. בתנאי, אם תשלם לי כל חודש דולר, אני מוכן. הוא חושב, אומר לו, לא יכול להתחייב. מה לא יכול להתחייב? אז תשלם, 700. אדם חייב בתרייג מצוות, הוא עומד מול החפץ חיים, אומר לו, שמור אחת. ואתה איתי במחיצתי, לא בסתם גן עדן, בגן עדן שהחפץ חיים עבד עליו 90 שנה, במסירות נפש, בדבקות, בעבודה תורה, בקדושה. כל זה יכול אדם להרוויח ברגע, תתחייב ותקיים. לא, מה קרה? פשוט אותו אדם חשב רגע, הסתכל, הציץ לתוך הריבוע של החיים שלו לדלת עמותיו, התבונן וראה שיהיה לו קשה מאוד לחיות בלי לדבר לשון הרע ובלי לשמוע. מה פירוש? יבואו חברים וידברו איתו עכשיו, אז הוא יגיד להם, סליחה, זה לשון הרע, זה סליחה, רכילות, אני לא מוכן לשמוע. הוא ירצה לספר משהו שהוא שמע, הוא לא יכול לדבר. מה הוא יכול לדבר? דברי תורה. או דברים שאין בהם שום דבר מן החששות האלה. והוא מסתכל ואומר, תשמע, זה מגביל אותי. אני צריך פה לחיות בצורה שהיא לא מתאימה לדלת אמות שבחרתי בהם. הוא מוכן להפסיד חיי עולם הבא, מדובר על מאמין, ולא להפסיד חיי שעה בעולם הזה, בשביל עבירה, לא בשביל מצווה, בשביל עבירה. זה לא הוא, זה גם אנחנו. ככה אנחנו ביחס שלנו כלפי המצוות. אדם לא רוצה לצאת מדלת עמותיו. אני אתן לכם הוכחה פשוטה, יהודים יקרים. תשמעו. נתתי כמה הרצאות בארץ, ודיברתי על הנושא הזה. רציתי לבדוק איפה אנשים מונחים, אמרתי, בוא אני אזכה את היהודים בגדול. למה לדבר איתם על 20 סנט? בוא נדבר איתם על 25, לא סנטים, $1,000. 25,000 דולר, 100,000 שקל בישראל. מה פירוש? שאלתי בקהל יהודים, מי רוצה בעזרת השם יתברך במשך השנה הקרובה שיהיה לו 1,000 בעלי תשובה שהוא החזיר בשנה אחת? הוא החזיר 1,000 בעלי תשובה. מי מסכים? הרבה הצביעו. אני לא אנסה אתכם פה, כיוון שחלק לא יעמדו בדיבורם אחר כך, אז אני מבטר. אבל כמעט כולם הצביעו. למה לא? בשנה אחת 1,000 בעלי תשובה? אמר חו, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר, כדאי לו לאדם לרדת לעולם ולרדוף אחרי אדם 70 שנה כדי להחזירו בתשובה. 70 שנה אתה נדבק כמו עלוקה לבן אדם, לא עוזב אותו, לא חי את החיים שלך, רץ אחריו בשביל לזכות אותו לחיי העולם הבא. כדאי לו לאדם לרדת 70 שנה לרדוף אחרי אדם. מי מוכן? שתי שיחות, אומר לו, עזוב, הוא לא רוצה, לא צריך. מה, אני צריך לבזבז עליו את הזמן? מתפנה לדבר אחר. אמר חו, תלמיד הארי הקדוש, כל הארי הקדוש שבא לעולם, כל מה שהוא בא לעולם זה בשביל התלמיד הזה שקראו לו אמר חו. כל זה בשביל להעביר לו את התורה שלו. מי שכתב את ספר עץ החיים.
זה אמר חוק הקדוש. והוא אומר, 70 שנה. אתם שומעים מה זה? 70 שנה לבזבז על אדם זר בשביל להצילו, להביאו לחיי העולם הבא, כדאי, אומר. נו, מי מאיתנו יש לו דבר כזה? ואני בא ואומר לכם, לא 70 שנה, שנה אחת, לא שנה אחת, 10 דקות ביום, 10 דקות ביום, תקשיבו טוב, אני אומר לכם, שב10 דקות ביום, אם תשקיעו, כל יום אבל, במשך שנה תשקיעו 10 דקות ביום, יהיה לכם 1,000 בעלי תשובה. כדאי להשקיע, לא 70 שנה, 10 דקות ביום, כדאי או לא כדאי? עוד פעם, כדאי או לא כדאי? חלש מאוד. כדאי או לא כדאי? זה אותם אנשים צועקים יותר חזק. יהודים יקרים, 10 דקות, תקשיבו טוב. אמרתי להם, אם אדם מחלק 100,000 קלטות, 100,000 קלטות, 100,000, ראיתם פעם כמה זה נראה? 100,000 קלטות? זה קרטונים על גבי קרטונים על גבי קרטונים, פה מלא כל האולם. 100,000 קלטות. 100,000 קלטות, אם אתה מחלק ואתה מצליח 1% רק הצלחה, 1% הצלחה, שהקלטות השפיעו, רק 1% הצליח, יש לך 1,000 בעלי תשובה. ומי שמכיר את הקלטות יודע שאחוזי הפגיעה הם יותר מאחוז אחד. עכשיו שימו לב, יהודים יקרים, אבל צריך 100,000 שקל בשביל 100,000 קלטות. ואנשים שעובדים משכורת קטנה, איך יכולים לשלם 100,000 שקל? לא יכולים, נכון? אז הקדוש ברוך הוא נתן לי סייעתא דשמיא ופטנט שב10 דקות, ולא מהכסף שלך, ולא מהכסף שלך, תוכל להביא 100,000 קלטות. איך? אם אדם ישקיע 10 דקות ביום לצלצל לחברים, לקרובים, לידידים, למשפחה, או לפי ספר טלפונים של בורו פארק, ויליאמסבורג, קווינס, פלטבוש, משפחות של יהודים לפי המשפחה, טלמרקטינג, יצלצל ויגיד, רוצה להיות שותף איתי ב100,000 קלטות? תרום 6 דולרים, דולורס, 6, למשך חודש, זהו. עוד חודש, עוד 6, עוד חודש, עוד 6, במשך שנה, 6 פעמים, 12, 72 דולר בלבד, למשך שנה. אם שכנעת בטלפון אחד מתוך 10 דקות שאפשר לשוחח, 10 שיחות. אם תפסת רק אחד שהסכים, 6 דולר, אז היום עשית את שלך. מחר תעשה אותו דבר. אם תעשה כך, 333 יום, והצלחת להתרים 333 איש על 6 דולר לחודש כפול 12, יש לך 100,000 קלטות שלך, מינימום 1,000 בעלי תשובה. קשה או לא? בארץ ישראל זה התחיל לעבוד בגדול. אנשים לקחו על עצמם, קוראים לזה מבצע 100,000.
וזה לא בעיה. מה זה שישה דולרים? בן אדם יגיד לך, עזוב אותי, אל תשגע אותי, קח 72, תרד מני. יש כאלה יתנו יותר, יש פחות, אבל פחות משש דולר אדם זה לא כסף. אני רואה ברוך השם בבית כנסת, אתה נכנס בבית כנסת סאטמר, איך שנכנסת, לא יצאת. באת עם הרבה, יצאת עם מעט. כל רגע, אופ, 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 רק צריך תזמורת. והחביבי, כולם עוברים וכולם מקבלים. פלא פלאות, בלי עין הרע. כולם עוברים, כולם מקבלים. מי יותר, מי פחות. ואנשים מוציאים בתרומות יומיות בבתי כנסת סכומים שקרובים ל-6 דולר. לא בחודש, ביום. אז זה בעיה להשיג 6 דולר? אני חושב שזה לא בעיה בחודש. תחלקו את זה ב-30 יום. גרושים. אבל זה אם מישהו רוצה להציל את הבנים של הקדוש ברוך הוא. אם יש לנו פה הערב 10 אנשים שמוכנים לקחת על עצמם דבר כזה, יש לנו מיליון קלטות. אם יש לנו 20 אנשים, יש לנו 2 מיליון קלטות. אם יש לנו 50 אנשים שמוכנים, יש לנו הערב 5 מיליון קלטות. אתם יודעים כמה ילדים יחזרו לקדוש ברוך הוא בזכותכם? אין לכם שיעור אפילו. אתם יודעים מה זה לשפוך 5 מיליון? צריך הליקופטרים מלמעלה, לעבור ולרסס בכל מקום. זה מה שעושה את המהפכה. למה אתם חושבים בארץ ישראל פוחדים מאוד מהקלטות? למה יוצאים נגד הקלטות? כיוון שהקלטות מגיעות לכל מקום, שמים אותם בתיבות הדואר, מחלקים אותם בצמתים. יש כאלה שאנחנו שמים להם, בפרט ברמת אביב ג', שמים להם את זה על הווישרים. איך שהוא נכנס בבוקר מניע, הוא רואה את הקלטות עושות לו היי, היי. זאת אומרת, צריכים להגיע לכל בית, לכל משפחה, לתת להם חומר, זה עושה מהפכה. עכשיו יהודים יקרים, מה אנחנו בעצם מרוויחים מכל זה? אנחנו אומרים שאנחנו מחכים לגאולה, ותחזינה עינינו בשובך לציון. אז קודם כל מה שיביא את הגאולה זה התשובה, כתוב אין ישראל נגאלין אלא בתשובה, צריך שעם ישראל יעשה תשובה. אבל גם אם יבוא משיח, אתם חושבים שכל אחד יקבל את פניו? יש כאלה יצטרכו לברוח למערות ולנקיקים. למה? במה יבואו ויקדמו את פניו? הוא ישאל אותו, תגיד לי, בוא אתה רגע. אתה דאגת שאני אגיע או לא? מה יגיד? מה עשית בשביל שאני אגיע? אבל אם יבוא אחד יגיד, אני עשיתי 10 בעלי תשובה, 20 בעלי תשובה, 1,000 בעלי תשובה. זה first class, לא business class, first class. למה? הוא קרב בגדול. כל יהודי הכי פשוט, הכי תפרן, יכול לעשות את זה. אם הוא ישקיע רק 10 דקות, 10 דקות, זה כל הסיפור יהודים כאן. השאלה, מי אלה החכמים שעומדים מול החפץ חיים, אומרים לו, תן לי עולם הבא, וכשהוא מבטיח כבר, אז הם אומרים, לא יכול להתחייב, לא יכול להתחייב. אבל רצית עולם הבא, ביקשת, התחננת, נתנו לך אותו במצווה אחת מתוך 613, נתנו לך ב10 דקות, לא ב-70 שנה. לא אחד בעל תשובה, 1,000 בעלי תשובה, ב10 דקות. איך אמרתם? אם הייתם מול החפץ חיים, הייתם עושים מה שהוא אומר? זה המבחן שלכם, רבותיי. אם אתם מוכנים לעשות מה שאמרנו. זה מה שצריך לעשות יהודים יקרים. לא אדם אחד ולא קבוצה קטנה. כל יהודי בידו לעשות זאת. ולא לעמוד מן הצד ולהמתין,
ולא לבוא ולהתפעל, למחוא כפיים וללכת הביתה לישון, להגיד היינו בערב, איזה דיבורים, איזה דברים, איזה יופי, ושלום עלייך נפשי, ושהמשיח עם הקדוש ברוך הוא שיחכו עוד קצת. ריבונו של עולם מחכה לנו, הוא רוצה לגאול אותנו, אבל כתוב בתיקונים של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא אומר שהוא למעשה אסור במאסר, והוא לא יכול להתיר את עצמו מבית האסורים בגלל העוונות של עם ישראל, והוא מבקש מאיתנו שאנחנו נתיר אותו מן האסורים על ידי תנו עוז לאלוקים, על ידי שניתן תורה ומצוות, על ידי זה שנעשה זאת אנחנו סותמים את פי המקטרגים ונותנים כוח לסנגורים כדי שנוכל להשתחרר מהגלות האיומה הזאת ולהגיע למנוחה והנחלה, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. מי מעכב? אנחנו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אם אבא שלנו, אמא, אח, היה בבית האסורים, נו, ואומרים שאפשר לפדות את הבן אדם מן הכלא, אפשר לפדות אותו, אבל רוצים כופר גדול, רוצים 100,000 דולר. צ'יק צ'ק היו משיגים פה את הכסף, 100,000 דולר להוציא אחד ממאסר? אם היו אומרים עכשיו 1,000,000 דולר, משחררים את אחד מהצדיקים שנמצא עכשיו בכלא ולא אזכיר את שמו, 1,000,000 דולר, 5 דקות בכמה טלפונים, היה את הכסף. פדיון שבויים, מצווה גדולה במצוות עשה. הייתי אצל הסקוור רבה לפני יומיים שלושה, נכנסתי אצלו, אמר לי שהם השקיעו עכשיו 15,000,000 דולר בפדיון שבויים. 15,000,000 דולר. 15,000,000 דולר, אני מחזיר גם את הסינים בתשובה. ויש כמה גויים שחוזרים בתשובה מהקלטות. היה סיני אחד, חפר בבני ברק, שנוסע שם, והבן שלי עלה לנסוע מהתלמוד תורה הביתה. אז הייתה קלטת בתוך המונית, והוא שואל את הבן שלי, אתה מכיר אותו? אז הוא אומר לו, במקרה זה אבא שלי. אמר לו, מה אתה אומר? זה אבא שלך? הוא גרם שאני היום יהודי. סיני עם עיניים איקס. סיני. מקלטות. אתם לא יודעים מה זה עושה. לא יאומן כי סופר. מתי כסף. אבל צריך הרבה חומר. צריך להפיץ הרבה. והקדוש ברוך הוא מחכה. אז לפדות חבר, ידיד, אח, אב או אם, אנחנו מוכנים. אבל לשחרר את הקדוש ברוך הוא, לא מוכנים. בארץ ישראל שאלתי אותם, יש לכם יהודים יקרים דירות? כן. כמה עולה דירה ממוצע? ממוצע לא יקרה, 150,000 דולר. 150,000 דולר, אפילו אברכים קונים דירות בין 20,000 ל-150,000 דולר. 150,000 דולר זה 600,000 שקל, ואין לאברך כסף, אז הוא לוקח משכנתה 20-30 שנה, פורס את זה ולאט לאט משלם, מצטמצם באוכל. ולמה? למה? כי הוא רוצה שיהיה לו בעולם הזה 400 100 מטר מרובע, 4 כיווני אוויר, קומה שלישית, שהוא יוכל לחיות. אז אני שואל, אם אני אסדר לכם דירה כזאת, 400 100 מטר מרובע, קומה רביעית עם מעלית, 4 כיווני אוויר, עם ריהוט, ב-25,000 דולר, אתם קונים דירה כזאת או לא? אמרו לי, קונים 6.
שש דירות במחיר דירה. אמרתי להם, אם אתם מוכנים $150,000 לקנות דירה 100 מטר מרובע, 4 כיווני אוויר, אני מוכר דירות עם 6 כיווני אוויר למעלה, בלי מטראז', מכאן עד להודעה חדשה, $25,000. $25,000 אתה קונה אחלה דירה בעולם העליון בגן עדן עם 1,000 בעלי תשובה. $25,000 לא קונים, לא קונים בעולם הזה, קונים ב-150, בעולם הבא ב-25 לא קונים. אז הבאתי עצה, על הכסף של השכנים תקנה, לא כסף שלך, על הכסף של השכנים. יש אנשים באים לחוץ לארץ בשביל הכנסת קלה, נוסעים מעבר לים, הכנסת קלה. יש כאלה לא משקרים, הם אומרים הכנסה קלה, הכנסה קלה, הכנסה קלה. נו, אז אם נוסעים עד מעבר לים בשביל הכנסה קלה, אפשר בלי לנסוע מעבר לים, בעשר דקות בטלפון לעשות וילה גדולה בעולם העליון. אבל צריך להשקיע קצת זמן, קצת, במקום לדבר לשון הרע, במקום לפטפט, 10 דקות רציני. אתה יכול לעשות את זה לבד, אתה יכול לעשות עם אשתך, אם יש לך בת בגירה, אם יש לך בן גדול, אפשר לקחת, אפשר לחלק את זה. אם אין לך כל כך זמן, אתה ביזי, ביזי, אז 2.5 דקות כל אחד. אבל מי מוכן להשקיע באמת לחיי העולם הבא? לא רואים את זה כך. פה זה מראה שיש לנו בעיות באמונה. אם לא היה לנו בעיות באמונה והיינו רואים בחוש שיש עולם הבא ותכף יכולים לקחת אותנו לשם, וכשנגיע לשם יהיה מאוחר וכדאי להצטייד מכאן, לא היינו מבזבזים רגע, לא 10 דקות, לא היינו מפסיקים רגע לאסוף, לאסוף מצוות. אני מציע לכם, יהודים יקרים, הנה הצעה. מי מהיהודים היקרים שיושב כאן מוכן לקנות דירה בעולם העליון בשכונת שופר? בשכונת שופר יהיו הרבה אנשים חכמים שבעולם הזה החליטו להצטרף לשופר. יש הרבה חכמים, ברוך השם, איתם עשינו מהפכה גדולה. מי שרוצה דירה טובה עם הרבה אוויר, הרבה אוויר, הזדמנות. מי רוצה לקחת על עצמו את מבצע 100,000 קלטות? בבקשה שירים את היד. הנה יהודי ראשון, השם יברך אותך בכל מלא דמיטב. הנה יהודי שני שם, אשריך. בואו לפה, בואו לפה, בואו צדיקים, בואו, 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 בואו לפה, ניתן לכם גם ברכה. השם יזכה אותך לכל מילי דמיטב, שפע של טובה וברכה מן השמיים. השם יזכה אותך לשפע של טובה וברכה מן השמיים. תזכו לזרע של קיימה מהרה, מהרה, מהרה. יהודים יקרים, יש לנו הפתעה. יש פה אישה נכבדה מאוד שהחליטה בעזרת השם יתברך לתרום בעילום שם $25,000. הנה יהודים יקרים, תשמעו יהודי שמספר לי עכשיו סיפור. הוא שמע קלטת שלי לפני כמה? חודשיים. תספר להם רגע, בוא. תן לי מיקרופון רגע. תשמעו סיפור, הנה, על חי. אני לילה אחד הייתי עם אשתי, שמענו קלטת של הרב. אני זוכר שהיה ערב סנדי נייט, כמו היום. ולמחרת, מה שהרב סיפר, מחרת דיברתי על עצמי, באותו לילה כמעט, קיבלתי לעצמי,
הלכתי לחבר'ה חיים שואל, ואמרתי להם, זה קופניק, אני רוצה לעשות את זה. ובמקום של לעשות את זה ב-330 איש בערך, עשיתי את זה ב-20 דולר כל חודש, אז צריך הרבה פחות אנשים. צריך רק 100 אנשים. וברוך השם, כל החיים שואל קיבלו על עצמם, ותורמים לי 20 דולר כל יום, כל חודש, וככה אנחנו עושים את זה, וזאת השם שזכיר בעולם הבא. אשריך. כן, מי עוד רוצה לזכות? הנה עוד יהודי יקר. השם יזכה אותך לכל טובה וברכה, זיווג הגון ונחת מכל הילדים, בעזרת השם. השם יזכה אותך לכל טובה וברכה, הצלחה במעשה ידיך, זיווג הגון. הנה כבר יש לנו 700,000 קלטות, צ'יק צ'אק חבר'ה, צ'יק צ'אק. הערב לא נגמר, רק התחלנו, וואי וואי מה הולך להיות פה, וואי וואי. תזכה לכל מילי דמיטב ושפע ברכה וטובה מן השמיים. תזכה לכל טובה וברכה, אתה ואשתך, הצלחה וברכה. לא מאמין, לא, אני לא מאמין. לא מאמין. עוד אישה, 25 אלף דולר, שתי נשים. כל אחת 25 אלף דולר קאש. יש פה שני יהודים עיקרים שהגיעו מפלורידה, והם חזרו בתשובה דרך קלטת, וההמשך יבוא. איפה השני הצדיקים שלנו? בכבוד. איפה מחיאות כפיים של כולם? איפה? לא שומעים, לא אכלתם מספיק בשבת. בוא, תעמוד פה. איפה השני? בוא. אחד, שתיים. יהודים יקרים, אתם רואים עכשיו נס ומופת. אמרו לאדמור מקוצק, מה זה מופת? אמר, זה חוזר בתשובה. חוזר בתשובה זה המופת הכי גדול. תראו מה קלטת פלסטיק 25 סנט עושה. תסתכלו. ספר את הסיפור למקשה. קודם כל, שבוע טוב, ערב טוב לכולם, ותודה לכבוד הרב גם, שבזכותו, ברוך השם, אנחנו עומדים פה היום, וחזרנו בתשובה. זה התחיל שנה שעברה, קלטת שהגיעה אלינו מפלורידה, זה לא בדיוק שאנחנו הגענו מפלורידה, קלטת שהגיעה משתי הבחורים שיושבים פה, שאני מקווה שבעזרת השם אולי היום יקבלו עליהם תשובה. אנחנו גרנו בוויליאמסבורג שם, לא בדיוק בוויליאמסבורג, איפה שכל החבר'ה הטובים שגרים שם, חסידים, אנשי חסד, באמת, תודה להם גם. אנחנו גרים ליד, בדפורד שם, מי שיודע זה אזור של כל מיני שימפנזות ובבונים וכל מיני דברים כאלה למיניהם. הגיעה לנו קלטת מפלורידה והתחלנו לראות בבית קלטת וידאו והתחלנו להתעניין. ואז התחלנו לקבל על עצמנו קצת תפילות, ציצית, שבת כמובן, הכל דרך הקלטת. בהתחלה קלטות ואחרי זה קלטת וידאו. ואז התחלנו ללכת לוויליאמסבורג ללמוד קצת עם החבר'ה שם, עם החבר'ה מוויז'ניץ, חיים ושימון. התחלנו ללמוד קצת גמרא והתחלנו לטעום מה זה טעם תורה. ובאמת, זה היה פלא פלאים. הנה, בן דוד שלי פה גם, הוא איתי עכשיו בישיבה באור ישראל במונסי, חצי שנה. ואני ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שלח לי שידוך מהשמיים, התחתן עוד 3 שבועות. ואני אומר לכם, מה שהתורה עושה זה לא יאומן, לא יאומן פשוט מאוד. אני רואה את בן דוד שלי ואותי בתוך חצי שנה שאנחנו בישיבה, איך שהתורה מעדנת את הבן אדם, מה שהיא עושה ממנו, זה פלא פלאים, לא יאומן. אני מקווה שכל עם ישראל יחזרו בתשובה בקרוב בעזרת השם, בזכות הקלטות שהרב מפיץ. תשמעו מה שהרב אומר, כל מה שהוא אומר זה דברי אלוקים חיים, כל מה שהוא אומר דברי אלוקים חיים, ישירות מהשמיים, צינור שפע. מה שנקרא.
ואני מקווה שכל עם ישראל, בעזרת השם, יחזרו בתשובה. אמן, כן יהי רצון. תודה רבה. חזק וברוך. יהודים יקרים, מי שרוצה 1,000 כאלה, על זה דיברנו. אבל לפני שנמשיך, אלה שהיו איתנו פה בשבת, אם יש כמה מהם שרוצים להתחיל את הדרך הערב בעזרת השם, קדש שמו יתברך, לשים ציצית ולהתחיל ללכת בדרכי המצוות, שיבואו לכאן בעזרת השם. בכבוד. הופ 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 הופ, ברכת שהחיינו. אחד, שתיים. אחד, שתיים. ווליום. נברך שהחיינו. בבקשה. שימו עליכם, שימו עליכם. נברך שהחיינו. אשריכם, אשריכם ישראל. בוא רגע, אני רוצה לדבר איתך שנייה, בוא. בבקשה. כן, מי עוד רוצה לזכות? בוא. ברכת שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כן, אני רוצה לספר לכם בקצרה, יהודים יקרים. היהודי הזה זה אחד מהיהודים שדיברתי עליו השבת, ישב לידי 20 דקות בערך, דיברנו קצת, אמר מה לבטים שלו והכל. היהודי הזה בחור חזק, עובד קשה על עצמו, הכל הוא יודע לעשות. הוא יודע אפילו לעצור את הנשימה 3 דקות. 3 דקות. הוא מתעסק ביוגה. מכירים יוגה? זה אלה שיושבים ככה לאט, חולמים. אבל הוא אמר, אני מרגיש חלל, חלל, פה, פה, ריק, ריק, אמפטי, אמפטי. קוראים זה ביידיש אמפטי, אמפטי. אז אמרנו שנמלא לו את זה בעזרת השם יתברך, והוא יתחיל ללמוד, אם ירצה השם, עם אברך חשוב, גמרא, הוא מוזמן לשבת ללכת ולשבת במקום של תורה, בבית יהודי, ולצאת לדרך. אנחנו מברכים אותו עם כל החברים היקרים כאן, שיצליחו, יתעלו, ויהיו צדיקים גדולים אמיתיים. אמן! נזכה למצוות. בכבוד, כן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אני קוראים לי יצחק ספיר מישראל, ואני באתי לפה לחבר יקר שלי שהוא 15 שנה לא ראיתי אותו, זה אליאשווילי רומן ואשתו תמרה אליאשווילי. היא עוזרת לי הרבה מאוד שאני אחזור בתשובה, ואני מודה להם, אני מודה לכבודה רבה גם כן. ברוך תהיה, יהודי שהיה איתנו בסמינר, אשרה ואשרי חלקו, תתעלה מעלה מעלה, אף פעם לא מאוחר. כן, ברכות. בוא רגע, בוא, בוא, צדיק, בואו, שניכם, שניכם, בואו, בואו, בואו. ששש, די, די, די. פה אשכנזים, לא וואי, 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 שים משהו. רגע. תראו איזה שילוב, בלי עין הרע. חסיד, יהודי יקר, זה עוד מעד יהיה כזה. הוא הולך אצלו לשבת בעזרת השם יתברך. אשריכם ישראל, השם ברך אתכם. תצליחו בעזרת השם. או, או! ככה. חיות כפיים, חזק, חיות כפיים, שמחה!
יתברך רוצה לחסות את הראש. מי תהיה הראשונה שרוצה להתחיל עם כיסוי ראש בעזרת השם יתברך? נשמח מאוד אם תהיה צדקנית ראשונה. מי תהיה הראשונה? תן לנו מוזיקה. שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אני מחזיק פה, אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה משהו עם מסמר, משהו עם זרקון, זרקון עם מסמר. זה תוקעים בבטן. יש פה בחורה, 7 שנים זה היה בבטן. היא החליטה להוציא את זה ולחזור בתשובה. השם מלי בת אוסנת, תזכה לחזור בתשובה שלמה וזיווג הגון לבנות בית נאמן בישראל, אמן. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר. היינו בשנה שעברה בסמינר הראשון של ארצות הברית, והיה איתנו בחור נחמד מתוק מדבש, דובדבן, קוראים לו סמי. אז בואו נכיר את סמי בעזרת השם יתברך. חסר היה לנו בשנה הזאת סמי. הנה סמי, סחבו. יאללה סמי. זה ממש סמי וסוסו. טוב, אתה מוכן בשבילי? כן, אני מוכן. יש לי שתי שאלות. השאלה הראשונה, אם יש עולם הבא, כמו שאתה אומר, כמו שכתוב, אבל לא כתוב באף מקום, תראה לי בחמשת חומשי תורה שכתוב עולם הבא, ואני גדל זקן מפה עד ירושלים. איי וואי. fair enough, אבל בחמשת חומשי תורה, לא בתפילה, לא בתפילה, לא בתפילה ולא בברכת המזון, בחמשת חומשי תורה, אם תראה לי מילת עולם הבא, ואם כן יש, למה הוא לא אמר את זה לא למשה, לא לאברהם, אמר להם ירבו הבנים שלכם ככחול שפת הים וככוכבים ולישראל נתתי את ארץ כנען, למה הוא לא אמר על עולם הבא? למה הוא לא אמר למשה? למה לא אמר לאברהם? למה לא הזכיר את זה? שמעתי. עכשיו תגיד לי רק רגע, עולם הבא אתה מבין שזה גן עדן? אני לא מבין, לא יודע מה זה בכלל. ואם אני אגיד לך שבעולם הבא יש גן עדן? אני צריך להאמין לך? לא, זה לא אומר. מה אתה אומר? רגע, מה זה... אתה אומר? אתה לא יודע. מה זה עולם הבא, אתה יודע? לא. אז איך אני אוכיח לך שיש עולם הבא? ואיך אתה יכול להוכיח לי אם אתה בעצמך לא יודע? קודם, לפני שאני אוכיח, אתה צריך לדעת מה אני הולך להוכיח לך. האם אתה יודע שיש עולם הבא? לא. אתה מבין את המושג עולם הבא? לא. אני לא... אז איך אני אוכיח לך שיש עולם הבא? אתה אמרת שאין לנו מה להפסיד. 50-50. אני חושב שאנחנו בסוף נהיה מוגבלים. ולא נוכל להגיע, ואם אין עולם הבא, אז אני הפסדתי את 50% של החיים. לא, כן הפסדת. איך הפסדתי? כי אתה מוגבל היום, אתה מתפלל. היום הפסדתי, היום. אחר כך לא הפסדת. או, אחר כך לא הפסדתי. עלית למעלה. רגע, אין למעלה. אין למעלה. אין למעלה, שכחת? אין למעלה. רק למטה. איוה, למטה. אז רגע. אז אם אתה מת ואין המשך, אם אתה מת ואין המשך, לא הפסדת. סיכמנו? אם אתה מת ואין המשך, לא הפסדת. לא הפסדתי. די, די. אוקיי. לא הפסדת. לא, מה, אם אתה צועק אז אני צריך להפסיק. למה אתה גם צועק? אני לא צועק, לא בסדר, נו. אבל...
אבל, נו. נו. אם יש המשך. אם יש המשך. כל ההפסדנו זה הרווחנו. אבל, אתה לא. אתה תתחיל, אתה הפסדנו. אז אני אתחיל, I deal with that אחר כך. כמו שאתה אומר כל רגע, ברוך השם, בעזרת השם. גם אלו שלא מאמינים אומרים בעזרת השם. אז אני שואל לך שאלה, בגן עדן בסלנג שלך אין? יש, כי ככה גדלתי, למדתי, זה אמרתי. וכשאומרים בעזרת השם, יש שם, יש עוזר? אני, מה אני אגיד לך שלא? אז זה לא סתם סלנג. אז אני לא יודע אם זה לא סתם, אבל אתה גם לא יודע. אני לא יודע אם יש השם. אתה אומר שכן, חס וחלילה. אבל אנחנו דיבר, למה חס וחלילה? אל תפחד. מה חס וחלילה? זה סלנג חס וחלילה. בוא נגיד, לא שאני לא פוחד, לא נעים לי. לא נעים ממי? ממנו או ממני? מכן. לא, הם לא מפחדים ממך. אני יודע, אף אחד לא פוחד ממני. הקדוש ברוך הוא נתן תורה. תעשה לי טובה, משה, אתה עוד לא יודע כלום. שב אתה, תירגע, למה אתה לא יודע מה אתה שואל, מה אני שואל בכלל. אתה רוצה להתפלל ואתה בסוף לא תגיע לעולם הבא, מה יהיה? אני הורס את עצמי 35 שנים, מתפלל, מניע תפילין, זה עולה למעלה, אומר לי, מי אמר לך? אמנון, כבוד הרב, אמנון, לך אליו, שהוא יביא לך עולם הבא. מה אני אעשה? רגע, אבל מי יגיד לך שם את זה? אם אין... מי יגיד לך אבל? לא יהיה מי שיגיד לי. אז לא יהיה. אני לא יכול לבוא אליך. אתה רואה? מה זה חשוב אם אני... מה זה חשוב? אבל היום זה חשוב לי. אני שואל... היום זה חשוב לי. אני שואל אותך שאלה. נו, אתה כבר שואל 10 שאלות. עוד לא הגעת למקום. נו. סמי. שאל, נו שאל. סמי, אתה יודע בשביל מי אתה עובד? מה? אגלה לך סוד בשביל מי אתה עובד? זה עונש גדול מה שאני אומר לך עכשיו. ולי, אל תגיד לי אז. אל תגיד לי. זה עונש, מה העונש? בוא נשמע, אני לא פוחד. אתה את כל הכסף שלך והרכוש שחסכת כל ימי חייך, מכין למישהו אחר. לילדים, נו, אז מה? ככה זה טבע העולם, אז מה? ככה טבע העולם. מה אתה רוצה שאני אביא לך את זה? רק. אני אביא את זה לילדים. אם יהיה המשך, אני אסתכל עליך ואגיד לך, סמי! ואם לא יהיה המשך, אתה לא תוכל להסתכל! לא תוכל! סמי! איפה המחיאות כפיים לסמי? בסוף הכנסת לי אותה. לעולם הבא! ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שלנו שחיינו קיימנו הגיענו לזמן הזה. אמן! סמי! איי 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 שם דבר! מה יש לך להגיד לרב אמנון סמי? שיהיה בריא. ברוך השם. ברוך השם שמצליח להחזיר אנשים בתשובה. מה איתך? אני מקווה שגם אני אעזור בתשובה. מה לקחת ציצית היום עליך, לא? ברוך השם. מה עם העולם הבא, סמי? כדאי לי להתאמץ בעולם הזה בשביל העולם הבא. כן, אם יש לי מישהו שאלה, אני מוכן לענות. בבקשה, שאל. האם עם כל החיים אנחנו רפים וזה וזה, וכל הקדוש ברוך הוא יודע, והכל הוא אומר, הכל הוא עושה, מקיים ועושה ואומר ועושה. אז בסוף תחליט. אני נגמר החיים אחרי 120, אני מקווה. עולה לזה, עולה לשמיים, ואני שואל, הקדוש ברוך הוא שואל אותי, למה, מה, הנה הדברים שעשית לא טוב. אני אומר לו, איך אתה רוצה שאני אעשה לא טוב, אם מה שאתה אמרת לי, אתה כבר ידעת מלפני כן. איך אני צריך לשנות את מה שהוא אומר? אם אני משנה מה שהוא אומר, אני נהיה, אני אעשה אותו שקרן. זהו? זהו. אתה מבין שאם הקדוש ברוך הוא יודע מה שאתה תעשה, אז הוא גם מכריח אותך לעשות. ככה אתה מבין. כן. זה לא נכון. מדוע לא?
משום שהידיעה של הקדוש ברוך הוא לא מכריחה את האדם. לדוגמה, כתוב בתורה לא תגנוב, לא תרצח. אם הקדוש ברוך הוא מכריח את האדם לרצוח ולגנוב, למה הוא אומר לו לא תרצח, לא תגנוב? הרי מי שגרם שהוא יעשה זאת, זה הקדוש ברוך הוא. אז לא היה מקום בכלל למצוות. זה ברור עד פה? כן, אבל זה עוד... לא, כן, לא. ברור או לא? כן. ברור. אתה יכול לחזור על מה שאמרתי? כן, שאם הבנם, אם הקדוש ברוך הוא יש לו, אומר דינים, הוא לא מחייב אותם לעשות את הדינים האלה. הוא מחייב או לא מחייב? לא מחייב. אם הוא אומר לא תרצח, אז הוא מחייב או לא מחייב? לא, הוא אומר לא, אבל הוא לא מחייב אותך לעשות את זה. לא כופה עליך. בדיוק. יפה. זאת אומרת, תמין שלא היה מקום בכלל לתורה. דבר שני, לא היה שולח נביאים להגיד לעם ישראל, חזרו בתשובה. היו אומרים להם, מה אתם מדברים? הרי אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא מכריח אותנו להיות רשעים. אז איך אתם באים ואומרים לנו? אבל הוא לא מכריח אותנו. או, לא מכריח. אבל מה? או. תחליט, אני לא יכול לשנות. קודם כל, לא מכריח. יפה, זה הבנת. עכשיו, נכון שמה שהוא יודע לא ישתנה. נכון? אבל אתה יודע מה הוא יודע? לא, זה לא משנה מה אני יודע או לא יודע, אבל אני לא יכול לשנות מה, מה שכתוב בשבילי. מה שידוע. בדיוק. נכון, אז מה זה מפריע לך אם ידוע? זה מפריע לי, מה? זה כמו אני משחק, אני עומד... שמעתי, אתה יודע שאתה תמות? כן. זה מפריע לך? לא, למה כולם מתים? מה אכפת לך עם כולם? לא טוב, אכפת לי, אני אלך להיות כמו כולם. אז כמו כולם לא מפריע עליהם השאלה שלך, אז תהיה כמו כולם. לא, זה אחרת, זה שאלה... זה אחרת, זה שאלה שלך. הבנתי. בכל אופן, בוא אני אסביר לך את זה בדוגמה שתבין. יש פינה, פינה, בניין, גבוה, 10 קומות. אני נמצא למעלה בבניין. אתה רץ מכאן לכיוון הצומת, הכביש. מכונית נוסעת מכאן לכיוון הצומת בכביש. אני רואה את המהירות של הרכב, ואני רואה את מהירות הריצה שלך, ולפי מה שאני רואה, אם הרכב ימשיך באותה נסיעה, ואתה באותה ריצה, אתם תתנגשו, והשם ירחם. נכון. אני רואה את זה מלמעלה. אני יודע שזה יקרה. נכון. בסוף זה קרה. נכון. אני גרמתי לזה? לא. למה? למה אתה לא כתבת את זה בספר שלך? כתבתי על הגג, מהר כתבתי על הגג, כתבתי. אז אני שואל... ואחרת, ואחרת, אבל אתה לא קובע, הקודש ברוך הוא קובע. גם הוא לא, גם הוא לא. אתה מסכים? לא, הוא לא קובע. הוא מסתכל, יודע, רואה, והוא כתב לפני כן מה הוא רואה. בדיוק, אבל זה הוא קובע. לא, לא קובע. אם הוא כותב, בוא נגיד עכשיו אני רצתי בכביש הזה, ראיתי באדם, אני עצרתי והבאתי לו דולר והאוטו עבר. נו. עכשיו אתה כבר לא נהיית, לא כבר, מה שכתבת לא נכון. נכון. אז אתה לא יכול להגיד לי שאני... למי לא נכון? למי לא נכון? לי. בדיוק. למה? כי אני אדם... נכון. אני... לא. אני אדם, והידיעה שלי לא ידיעה מוחלטת. נכון, אבל הידיעה שלו זה מוחלטת. מוחלטת ידיעה, לא הכרח. אבל הנה, גם שאני אומר לך, אם זה הכרח, אם זה לא הכרח, זה לא משנה לי, אבל... זה כן משנה. הידיעה שלו זה ההכרח. לא. כן. סיכמנו. אם הידיעה שלו זה ההכרח, והוא המכריח, כן. פירושו של דבר, אם אדם רצח, הוא הכריח אותו לרצוח, אז שיבוא בתלונות לעצמו. לא. או, לא. סימן שהידיעה שלו לא מכריחה. זה לא מכריח, אבל מה, הידיעה שלו לא יכולה להשתנות. נכון, אז מה יש? אם אני, חס ושלום, הולך ברחוב ואני, והיום הוחלט לי שאני אקבל מתנקה מהאוטו הזאת. כן. אז אני לא יכול, אפילו אם אני אעצור, להגיד לה... לא אם אתה תעצור. המכונה תעשה סיבוב. אתה לא תעצור, לא, לא, לא. תסתכל. אתה רואה מה אני עושה? מי החליט לעשות את זה? אתה. אני. כן.
הוא ידע שאני אעשה את זה. כן. הוא הכריח אותי לעשות? לא. אבל אם לא היית עושה... אז הוא היה יודע שאני התכוונתי לעשות ככה. לא, לא, זה לא יכול להיות. הוא יודע. מה הוא יודע? הוא יודע שאני אהיה פה... אני אגיד לך איך הוא יודע. אני אגיד לך איך הוא יודע. תקשיב איך הוא יודע. לנו יש בעיה לתפוס איך הוא יודע. למה? כי אנחנו חיים בעבר, הווה, עתיד. נכון? אנחנו יכולים לצפות ולראות רק הלאה, קדימה. זאת אומרת, את ההווה והלאה. את העבר אנחנו כבר לא רואים, נכון? לא, העבר אנחנו רואים. את העבר אנחנו כבר לא רואים. אה, לא, כן, נכון. את ההווה אנחנו רואים בחיים כרגע. את העתיד אנחנו לא יודעים. אנחנו רק בזמן הווה, נכון? נכון. עכשיו אני אתן לך דוגמה, אני מסתכל עליך במשקפת עכשיו, אני רואה רק אותך. כן. אתה נמצא בזמן הווה. נכון. זה שמצד ימין שלך נקרא בשבילי עבר. זה שמצד שמאל שלך נקרא אצלי עתיד. אני עכשיו זורם תמיד בהווה לכיוון העתיד, נכון? נכון. אני החי. אז אני רואה אותך עכשיו. אני ממשיך, ואז אני רואה את זה שמשמאלך. אתה, אני כבר לא רואה אותך, כי אתה הפכת להיות עבר. הוא הווה, זה שאחריו עתיד. נכון. וכן הלאה. אנחנו תמיד רואים בנקודת זמן, נכון? הווה. נכון. הקדוש ברוך הוא לא כך. הוא רואה את הכל. מה פירוש? תוציא לו כאילו את המשקפת, והוא רואה עבר, הווה, עתיד בבת אחד. בדיוק. יופי. אבל הוא לא מכריח, רגע, כי ההתנהגות של האנשים בהחלטות שלהם נעשות על ידי עצמם. אז איך הוא יודע לפני את מה שיקרה אחר כך? זה הקדוש ברוך הוא. דוגמה, תנסה להבין את זה, תקשיב. הקדוש ברוך הוא יודע מה שתעשה אחרי שתעשה לפני כן. בטח, ידעתי. שים לב. הקדוש ברוך הוא יודע את מה שתעשה. מתי? אחרי שתעשה. אחרי שעשיתי את זה או אחרי שאני אעשה את זה? אחרי שתעשה, הנה לדוגמה, עוד לא עשיתי. נכון. עוד לא עשיתי. נכון. עוד לא עשיתי. בסדר, עוד לא עשיתי. עשיתי. אוקיי. ראית? נכון. עכשיו, אחרי שעשיתי את זה, הוא ידע שאני אעשה, לפני כן אבל. למה? כי אין לו זמן. הוא לא נמצא בעבר הווה עתיד, פירושו של דבר. אצלו העתיד, העבר, ההווה, זה אותו דבר. זאת אומרת, אתה אומר שהוא למעשה, בגלל שהוא יודע מראש, אז זה לא ניתן שינוי בגלל ידיעתו. לא ככה תגיד, לא ככה תגיד, תגיד ככה. כיוון שהוא יכול לראות אחרי המעשה. ואז הוא בוודאי לא מחליט. אם הוא רואה, תקשיב, אם הוא רואה אחרי המעשה, אז ודאי אתה מסכים שהוא לא מחליט, נכון? נכון? אם הקדוש ברוך הוא היה רואה אחרי המעשה, אז ברור שהוא לא החליט קודם, כי הוא עוד לא ידע. נכון, לא ידע. נכון? אז אם הוא היה יודע רק אחרי המעשה, לא הייתה לך בעיה. נכון? נכון. אז אני אומר לך שהוא רואה אחרי המעשה, אבל לפני כן. אבל זה לא עוזר לי. עכשיו, אם הוא רואה לפני כן... לא רואה לפני כן. אין לפני ואין אחרי. אני יודע, אין לו זמן. אין לו מושג... די. אם אין לו זמן, כל מה שאתה שואל לא שייך. כי הקושיה שלך, שאם הוא יודע מלפני כן, זה כאילו מחייב. לא. גם אחרי כן, במרחק מיליון שנה אחרי כן, זה בדיוק אותו דבר כמו מיליון שנה לפני כן. במושגים שלך זה לא מסתדר. אצלו זה כן מסתדר. לכן זה לא מכריח גם. אבל אז איך זה שאני רץ והולך כל יום, כל בוקר קם בלי, תודה לקדוש ברוך הוא, כל בוקר קם, ואני רץ את החיים שלי, ואיך הוא יודע מה אני הולך לרוץ? תהיה הקדוש ברוך הוא ותדע כמו. זה אני כבר... זה אתה תשתדל. לא. אוקיי, תודה רבה. ברוך תהיה. כן, מי עוד? שם לידו, כן, כן. שם מאחוריך. אני רציתי לשאול ש...
כנראה לי שהאויבים הכי גדולים לתנועת התשובה הם מה שקוראים intellectual elite. ורציתי לשאול, הראו מקודם סרט כאן, איך שכבוד הרב היה באוניברסיטה ואיך שכעסו וכללו אותו, האם ואיך ומתי גם הם יחזרו בתשובה? זה מה שרציתי לשאול. תראה, מבחינת סיכוי יש להם בדיוק כמו כולם. רק מה הסביבה שלהם דואגת שהם לא יצאו מהמצב שבו הם נמצאים. והם גדלים בחממה של שנאה ושל בערות כלפי היהדות. לא נותנים להם כלל להכיר את היהדות מבחינה אותנטית. אז ממילא קשה מאוד, ובפרט שהם בעלי מעמד אינטלקטואלים, והם מרגישים את עצמם בעלי גאווה מעל כולם, כל השאר נמוכים ופחותים מהם. לכן הסיכוי שלהם הולך וקטן, אבל מבחינת אפשרות, יש הרבה, לא הרבה, כמו שהאנשים הפשוטים שאינם אינטלקטואלים חוזרים בתשובה, אבל יש הרבה שחוזרים בתשובה, מבחירים ביותר בחברה הישראלית בארץ ישראל ויושבים בישיבות ולומדים תדיר. אבל מה? צריך ללכת ולתפוס אותם אחד אחד. בכמויות זה כמעט בלתי אפשרי, אלא אם כן אתה מצליח להחדיר להם חומר לבית, ובדרך כלשהי הם מצליחים לשמוע ולהתאפס. לכן הקלטות שלנו החדשות יוצאות עם ג'ינגלים בהתחלה, עם מוזיקה שלהם, בשביל שהם ירגישו בבית. כשהוא שם את הקלטת, הוא מתחיל לשמוע, אנחנו מחלקים את הקלטות גם בלי השם אמנון יצחק, רק את השם של הקלטת, ואז הוא מכניס, הוא שומע מוזיקה, בתוך המוזיקה הוא שומע איזה משפט שתיים, זה מסקרן אותו, עוד קצת, עוד קצת, והופ, הוא נתפס. כן, שם בסוף, כן. מה? כן. השאלים, הסיבה, אז הסיבה כאן הייתה רלטיבלי קלם, ולא כמו בארץ ישראל. בארץ ישראל, כשאני שומע הקלטות של הרב, הכל צועקים, שמחים, ואני רוצה לדעת למה אין הכל חוזרים בתשובה. זה שומע כמו חתונה בקלטות של הרב. אם הכל שמחים, אם הכל... רוצים שמישהו חובש ימקה ומישהו חובש טיסט ואיש כיסא ראש, למה אין הכל עושים את זה? אתה שואל למה יש כאלה שמחים שאחרים חוזרים בתשובה והם לא חוזרים בתשובה? זה כמו ששואלים למה יש אנשים הולכים למשחק כדורגל, מוחאים כפיים ולא יורדים לדשא. אתה צריך להבין דבר אחד, יש כאלה שמנצחים, יש כאלה שצופים, אנחנו מקווים שהצופים יצטרפו גם כן, אבל לא כל אחד יכול להחליט בכל רגע ובכל שעה, ויש כאלה צריכים עוד יותר חיזוק, עוד יותר הבנה ועוד יותר תמיכה מן הציבור. יש כאלה שיותר קל להם, אבל בסך הכללי אני חושב שהתוצאות יפות. במשך שנים ספורות הגענו למיליון חוזרים בתשובה בישראל, זה דבר גדול מאוד. כן, שאלה פה. רציתי לשאול בהמשך למה שהראשון שאל, על דבר שהשם יודע. אם ניקח שתי ילדים שגודלים ביחד, אחד בבית כזה ואחד בבית אחר, איך ייתכן שאחד יוצא לתרבות רע ואחד יוצא לגדלות? הרי כשהם גדלו, הם קיבלו את אותו חינוך ואת אותו הכל. למה במציאות הוא הלך לתרבות רע והוא לא? ובכן, לאברהם אבינו היו שני ילדים, ישמעאל ויצחק. אחד יצא לתרבות רעה ואחד לא. אז המדרש אומר לגבי ישמעאל לדוגמה, שאברהם אבינו אהב אותו ולא רידהו, לא היכהו, מתי שיצא... אז ישמעאל בעצם לא אשם. אז אי אפשר להאשים את ישמעאל, כי זה לא משנה. מאיזה כוח היה לו כדי... ישמעאל מצד עצמו היו לו נטיות לעשות רע. מי ברא לו את זה?
מי ברא לו את זה? זה לא הוא עצמו נולד, זאת אומרת, נכון. הוא עצמו נולד עם זה. אז זה כן דבר שבן אדם... מצד הנשמה שלו, הסטארט שלו היה פחות טוב מאשר יצחק אבינו. אבל ישמעאל לדוגמה בסוף חזר בתשובה. בראשו של דבר שהיה לו את הכוח גם מצעירותו. רק הוא לא ניצל את הפוטנציאל הזה. כן, אבל כשבן אדם עושה משהו לא בסדר, הוא יכול לבוא להגיד, למה אני עשיתי את זה? אז אני מסביר. לכל אדם יש את האפשרות לעשות בסדר ולא בסדר. יש אדם שנולד עם נתונים ראשוניים גרועים יותר משל השני, לכן גם תהיה תביעה על השני יותר מעל הראשון. כל אחד צריך להתחיל את הניסיון שלו מהנקודה שבו נתנו לו להתחיל. אם אתה יודע מה זה באצטדיון, כן, באולימפיאדה, כשיש תחרות ריצה, וכל הרצים רצים 5,000 מטר, כיוון שיש 8 נתיבים, לא כולם יוצאים באותה נקודה. מדוע? משום שהם יצאו, לאחד יש היקף יותר גדול, ולאחד היקף יותר קצר. כן, לכן, מקדימים את אלה שנמצאים בהיקף הקצר, ואלה שנמצאים בהיקף הארוך, מאחרים. ואז מה, בדיוק הפוך, סליחה, ואז מה קורה? יוצא שכולם עוברים את אותו היקף. דבר נוסף, צריך לדעת שכל אחד נתבע לעשות לפי גודל הנשמה שהוא קיבל, לפי שורש הנשמה שלו. רב זושה היה אומר, אני לא פוחד שידונו אותי למה אני לא משה רבנו. אני פוחד שידונו אותי למה לא הייתי רב זושה. כל אדם מחויב למלא את הכלי שהוא קיבל. אם קיבלתי כוס כזאת ומילאתי אותה, אין עליי תביעה. אם קיבלתי כוס כזאת ומילאתי אותה, אין עליי תביעה. אם קיבלתי קנקן כזה ומילאתי, אין עליי תביעה. אבל אם קיבלתי כזה ומילאתי כך, יש עליי תביעה. מה התביעה? למה לא מילאתי? למה באמת? זאת אומרת... כי יש לי בחירה. אבל היה לי יצר רע ולא יכולתי להתגבר. יצר הרע יש לכולם. אז למה שני כאן הצליח למלות ואני לא? הוא רצה יותר. למה אני לא רוצה? הוא בחר בטוב. למה? כי אתה נדבק ביצר הרע יותר. אז זאת אומרת, לא קיבלתי את הכוחות להילחם. לא, יש לך את הכוחות, כי אחרת... אז מה הסיבה? אז אני מסביר. יש רצון לאדם, יש מידות לאדם, יש שורש נשמה לאדם. ומי ברא את זה? לא הוא עצמו. הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. אז הוא לא השם. הוא כן השם. השם ברא אותם הנתונים האלו. כי הוא נותן לו את האפשרות להשלים את עצמו בדיוק כמו השני. אבל מציאות שהוא לא משתלם. אז הוא לא הצליח להתגבר עצמו. על יצר הרע. בגלל עצמו. שלא היה לו את הכוחות להתגבר. לא שלא היה לו, יש לו, הוא לא רוצה. אבל למה השני כן הצליח והוא לא? אני אומר כי הוא יותר רוצה. למה הוא לא קיבל את הרצון כמו השני? זה לא תלוי ברצון, לא מקבלים רצון. רצון זה אתה מחליט. אדם נכה לדוגמה שאין לו אפשרות לרוץ. אומרים לו, תשמע, אם אתה תלך 10 פסיעות, זה כמו זה שרץ עכשיו קילומטר. כשאומרים לו, אתה תלך 10 פסיעות, אז אומרים לו שהוא יכול ללכת 10 פסיעות. אבל הוא אומר, תשמע, אני נכה, אני לא בא לי ללכת 10 פסיעות. לא רוצה, למה אני נכה? אבל אתה בתור 10 פסיעות, לנכה, זה קילומטר של השני. תעשה לפחות את זה. גם זה הוא לא רוצה. השני רוצה לרוץ. או נעשה הפוך. זה אומר, למה אני קילומטר? והוא 10 פסיעות. אומרים, תשמע, אתה קיבלת רגליים בריאות, אפשרות, כושר, רוץ קילומטר. זה שווה ל-10 פסיעות שלו. הוא אמר 10 פסיעות, התקשה, לאט לאט, פסע אותם, היה לו כוח רצון, הגיע. השני לא רצה להתעצל. זה תלוי בכל אחד מהם בכוח הרצון שלו. לפי מה הולך כוח רצון? מה זה לפי מה הולך כוח רצון? אתה צריך להחליט, יש לך בחירה, יש לך נשמה, תחליט. אתה יכול להיות רע ולהיות טוב כאחד. מי נותן את הכוח הזה? לכל אחד יש את אותו כוח. כוח הרצון זה ביד שלך להניע אותו ימינה או שמאלה. אבל אני מסתכל על זה שכוח רצון זה אותו דבר כמו מלחמת היצר. כשמישהו צריך להילחם עם הרצון שלו, אז אחד יש לו את הכוח ואחד לא. לא, זה אותו כוח. יש הגה, הגה באוטו. בהגה הזה אפשר למשוך ימינה
אפשר למשוך שמאלה. אתה אומר, למה הוא משך ימינה? סימן שהוא לא יכול למשוך שמאלה. לא, אותו כוח שהופעיל לפה, היה יכול להפעיל לפה, רק הוא החליט להפעיל לכאן. אבל בהמשך לשאלה שלו, זה השילוב שלו קצת מקשה את זה יותר. לא, לא מקשה שום דבר. שיש אחד משמיים, שמוריד בן אדם עם הנתונים שלו. איך שהוא ירד, כך הוא הולך לגדול. לא, לא ככה הוא יכול לגדול. אדם יכול אפילו ממדרגה של אפס. נכון, אבל... להגיע הלאה. יש אנשים שבפוטנציאל שלהם, בפוטנציאל שלהם, לא היו יכולים להגיע לגדולות. הם גדלו בבית חילוני, בקיבוץ, הם לא ידעו שום דבר, אבל כוח הרצון שלהם לחפש את האמת. לא משנה מה האמת. יכול להיות שהאמת זה בודהיזם, יכול להיות זה נצרות, יכול להיות זה יהדות. כוח הרצון שלהם לחפש את האמת, כמו כוח הרצון של השני לחפש שקר, גם לא יש את האפשרות הזאת, לחפש שקר, כוח הרצון הזה הוביל אותם. יתרו, היה לו כוח רצון, הוא ביקש את האמת. אבל מה הוא התעסק כל הזמן? בעבודה זרה. ניסה זאת, ראה שאין בה ממש, עזב. ניסה זאת, ראה אין ממש, עזב. בסוף עזב את כל עבודה זרה, עד שהגיע לביתו משה רבנו, ואז הוא השפיע עליו להבין שיש בורא עולם, והוא בא ואמר, אתה ידעתי את השם. זאת אומרת, החיפוש שלו היה לכיוון נכון. ממילא, אם אדם ימשיך בדרך הזאת, אפילו אם לא נתקל בינתיים, יתקל. אבל הוא צריך להחליט שהוא רוצה בכל מחיר. תודה רבה. כן. כן, פה, פה. שלום. דיברתי לך בשבת, הייתי פה ביום שישי בערב. שאלתי אותך שאלה על אחי זכרון הרווחה. ועכשיו נגיד, אני בתהליכים, נחזור בתשובה. רציתי לשאול אותך איך אתה בהתחלה קיבלת תשובות מאנשים ושלא קיבלת אותם, ממש איך היית מתגבר על זה? איך אני התגברתי? אני פשוט מאוד, זה פחות או יותר מה ששאלו אותי פה גם כן. אני פשוט מאוד החלטתי, ברגע שהכרתי את הספר קיצור שולחן ערוך, החלטתי שאני רוצה לבדוק האם מה שכתוב כאן אמת או לא אמת. אני קראתי שפתיחה של הספר הייתה שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים ההולכים לפני השם, שאין הילוכו ודיבורו של אדם בתוך ביתו, כי הילוכו ודיבורו של אדם לפני מלך בשר ודם. בישיבתו ותנועתו של אדם בתוך ביתו, אינה כי ישיבתו ותנועתו לפני מלך בשר ודם. זה דברים שכולם מסכימים, נכון? אדם לא יושב בבית כמו שהוא יישב לפני מלך. ולפני מלך, לא לפני כמו שהוא יושב בבית. ועל אחת כמה וכמה, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אם היינו רואים בעיני רוחנו, שאכן הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו בכל רגע ורואה אותנו, ודאי שלא היינו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים. מה חסר לנו? שאנחנו לא רואים את זה. אין לנו את השיוויתי השם לנגדי תמיד. אנחנו לא רואים לפנינו כל הזמן את המציאות שהקדוש ברוך הוא מצלם אותנו, שומע אותנו, מקליט אותנו, ויראה לנו הכל מאלף ועתיו. אם היית יודע שאתה עובד בחנות, ובחנות הזאת יש מצלמות בכל פינה, לא היית מעיז לגנוב אף פעם. למה? מצלמים ומקליטים. אם תזוז, יראו לך את זה אחרי זה ויעצרו אותך. אם אתה לא שם לב שיש, אתה עלול לגנוב. אם היית יודע שאתה מצולם כל רגע, שיוויתי השם לנגדי תמיד, לא היית חוטא בכלל. מתי אדם חוטא? ברגע שהוא שוכח שבעצם הקדוש ברוך הוא מצלם אותו, ובמקרה שהוא נוטה מלהאמין, והוא אומר אולי לא, אולי כן. אני כשקראתי את זה, זה הספיק לי. למה זה הספיק לי? כי מאמין הייתי מבית אבא, שיש בורא לעולם. מה זה אומר? לא. הוכחות לכך לא היו לי. שום דבר, אבל מאמין כן. אבל לא ידעתי מה שווה האמונה. מה אם חייב את האמונה? אז החלטתי להתחיל לבדוק.
התחלתי לקרוא בספר, היו כמה דברים תמוהים, אבל אמרתי, אני אתחיל לעשות מה שכתוב פה. והתחלתי סימן סימן, כל יום למדתי סימן בקיצור שולחן ערוך, ואמרתי שאני מקיים. עוד סימן ואני מקיים, עוד סימן ואני מקיים. בינתיים מה שנתקלתי, היה לי ספקות, הלכתי לבדוק בספרים האחרים, לראות זה מול זה, והתחלתי להשוות. אבל לא הפסקתי להתקדם, התקדמתי הלאה והלאה ובדקתי. הייתי נותן כבר דרשות והייתי מתגלח עדיין בתער. למה? כי עוד לא הגעתי לסימן שכתוב שאסור להתגלח בתער. אתה שומע? זאת אומרת, אני הלכתי בקצב שקצבתי לעצמי והתקדמתי הלאה. התחלתי ללמוד משנה. היה כתוב ודע מה שתשיב לאפיקורוס. לא ידעתי מה זה אפיקורוס. פתחתי מילון חילוני להבין מה זה המילה אפיקורוס. אחרי שהבנתי מה זה, אז כתוב דע מה שתשיב. לא ידעתי מה הוא שואל. אז התחלתי לשאול מה שואל אפיקורוס. ועל זה הייתי צריך להשיב. אז התחלתי ללמוד ספרים שמדברים על שאלות ותשובות בנושאים האלה. ולאט לאט ככה זרמתי הלאה והלאה והלאה והלאה, והרני עומד לפניך. בגלל בעל הבית שלי, הוא לקח אותי ואמר לי שאני צריך ללכת להתפלל כל בוקר, ואני באמת, תודה לאל שקיבלתי בעל הבית כזה טוב, וגם התחלתי ללמוד, הוא הביא לי חברוסה, התחלתי ללמוד משנות, כמו שאתה אומר, והגעתי עכשיו לסימן הציצית. ולא עליתי לקבל ציצית, כי רציתי לקבל את התשובה הזאת, שאם אני הולך בדרך הנכונה, כאילו לא ידעתי אם אני הולך בדרך, כי עוד אני רואה שאני מגיע לשבת, ואני לא מרגיש את השבת, כמו שאני רואה הרבה אנשים פה הרגישו את השבת וזה. אבל הדברים האלו שבאמת למדתי, שאני שם נעליים, אז אני יודע שצריך לשים ימין, שמאל וזה, אז אני התחלתי לחשוב על זה ולעשות את זה. אז אם יש לך ציצית, עוד אחד אני... בטח שיש לי עוד אחד. עוד לא הגעת לסימן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו שהחיינו, מלך העולם שהחיינו וקימנו והגענו לזמן הזה. השם יזכה אותך להיות צדיק, עיר השמיים, בני בית נאמן בישראל, באהבה ובאהבה. אותו בתשובה. אני שומע עכשיו שזה לא מדויק. אתם יודעים למה? תשמעו. אני חזרתי בתשובה מהקסטות של הרב. אם הוא חזר מהקסטות שלי, אז גם הוא חזר בגללי. חזק וברוך. שנה שעברה, שם ציצית, אמר זהו, זהו, קדוש, אני קדוש, קדוש, קדוש.
לא רואה בעיניים שום דבר. רוצה לראות את הציצית? שמתי ציצית היום. מה אני אומר, זה... אתה מרגיש קדושה. פעם ראשונה בחיים שלי. לא היה לי אומץ. היום הרגשתי כוחות. עכשיו אני מרגיש שאני לא מסוגל לדבר עם אחרות, לא מדבר מילים, לא יודע. קדושה, קדושה, הרגשתי יותר מדי... כולם מאוחדים, זה בסדר, זה לא פחד מהאנשים, מהחברה. מקובל, זה הבעיה היחידה. לא להיות מקובל. פצצה. יותר טוב עם סיבת העשי. סוטול אמיתי בלי דם. עכשיו אני... צדיקים לא עומדים במקום שלי. מורים, בעל תשובה עכשיו. תשובה שמור. הבן אדם מתחזק ברוך השם. פעם הקודמת שהייתי כאן ניגש אליי, אמר לי, תשמע, אני חייב להגיד, איזה ביישה. אתה רוצה לשבת? שב, אני אגיד להם בלי שתעמוד בו. היהודי הצדיק הזה תרם קלטות לחלק בכל העיר קריית גת, שזה עיר הולדתו. וחילקנו, ברוך יהיה, חילקנו בקריית גת, בכל בית, דלת דלת, 4 קלטות. נגלה אחת של קלטת, ואחר כך הגיע גם להורים שלכם? לכולם הגיע, ברוך השם. עיר שלמה הותקפה, הופגזה והופצצה בקלטות שהגיעו לבתים. בעזרת השם, כנראה שיהיו מזה עוד הרבה פירות. ואם יהיו עוד כמה ערים כאלה, וואה, איך נשמח. רק שתדעו לכם ש-200 מושבים בישראל, מתוך 540, הם 30. 230 מושבים יהודים עיקריים מקבלים כל שבוע, כל שבועיים קלטת הביתה. הנה עוד בחור בעזרת השם. חזק וברוך. חזק, חזק. לבנימין אמר ידידה שמשכון ובטח לו ובטח לו לא לבנימין אמר לבנימין אמר ידידה שמשכון ובטח לו ובטח לו לא אמן לבית נאמן בישראל ידידה שמשכון ובטח לו ובטח לו לא כן, שאלה? בבקשה, שאלה. איך חוזרים בתשובה אחרי שכבר חוזרים בתשובה? זה בעיה חמורה. חיי יום-יום, אה? אתם יודעים, פעם הרב אורי זוהר אמר שהוא חזר בתשובה, הוא חזר בתשובה, חזר בתשובה, חזר בתשובה, חזר בתשובה, עד שהוא נהיה דתי. מה פירוש? הוא אומר, הוא התחיל לדבר בבית כנסת, הוא כבר נהיה דתי. זהו. חוזר בתשובה, לא מדבר בבית כנסת. אבל בזמן מסוים הוא נהיה דתי, הוא כבר מדבר בבית כנסת. בעיה, בעיה. אבל תדע לך, אם אדם קובע זמן ללימוד מוסר בכל יום קבוע חוק ולא יעבור, המוסר מגלה לו בדיוק מי הוא, איך הוא ואיפה הוא לא יכול לרמות את עצמו. ואם הוא האדם שמחפש את האמת, זה ישנה אותו לחלוטין. ואני רוצה להגיד לך שהדבר ששומר עליי יותר מכל, זה לימוד המוסר בכל יום, ללמוד מוסר, מוסר, מוסר. זה שומר אותך על טמפרטורה קבועה ביותר. כן. שאלה שם, שם. כבוד הרב, יש לי שאלה. אתמול, בערב שישי, שאלתי אותך על שאלה, אם בעולם הבא אין דבר כזה כמו יצר הרע ואין קנאה, אז מה אכפת לי לעשות את המצוות ואת ההלכות אם אני לא אקנא באף אחד אחר? אז כמה שאני אקבל, אם מספיק לי.
אז כבודו אמר שלא יהיה קינת רעה, יהיה קינת טובה, יעני שיהיה לי צער, למה לא הגעתי לרמה הזאת, אוקיי? אז עכשיו השאלה שלי זה ככה, אתה אמרת שאנחנו יודעים את זה שהקדוש ברוך הוא פרפקט בכל מעשה, אז למה הוא ברא את העולם הזה? אם יהיו נשמות שיהיה להם צער לעולמי עולמים, הרי הוא ברא אותי ולא הגעתי לרמה שלי, אז אני אסבול בעולם הבא, למה לא הגעתי לרמה הזאת, למה יהיה לחיות? אז עכשיו, אם אתה תגיד לי, אם תגיד לי שנחזור בחזרה ואני אתקן את עצמי ואני אגיע לרמה שלי, זה לא יהיה פתור לצדיקים שהם היו בסדר גמור ואני אגיע לרמה שלהם גם. אבל אם אני לא אגיע לרמה שלהם, אז ככה אני אהיה בצער ללומי עולמים. אז מה עשינו פה? תגיד לי, אם אתה עשיר, עשיר שמרוויח בשנה 150 מיליון דולר, יש לך שכן שמרוויח 160 מיליון דולר, ואתה בצער שלא הצלחת להגיע ל-160 מיליון דולר. לא יהיה בצער, אני אשמח מאוד. זה מה שמדובר. זה מה שמדובר. כשתהיה בעולם הבא, יהיה לך דרגה גבוהה מאוד, אבל יש כאלה שהשיגו יותר ממך, למה? הם התאמצו יותר, הם עשו יותר. אינו דומה שונה פרקו 100, לשונה פרקו 101. אחד למד משנה 100 פעם, חברו למד 101 פעם. מה ההבדל ביניהם? אחד. אבל זה למד 100, וזה 101. זה לא דומה. זה לא פייר. למה שלא התאמצת עוד פעם? הקדוש ברוך הוא ברא מישהו אחר עם אותו פוטנציאל, יותר זמן כוח. לא, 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 כבר הסברנו ליהודי הזה את הדוגמה עם הנכה ועם הקילומטר. פירושו של דבר, לכל אחד ניתן פוטנציאל מה ששייך לו, וזה המקסימום שלו. מתי אדם מקנה בחברו קנאה טובה? כשהוא היה יכול להשיג יותר, והוא לא השיג. אבל אם נתנו לך כוס כזאת, כן? ומילאת אותה, אתה לא תרגיש מקופח אם זה מילא את שלא כך. כי שניכם תקבלו אותו דבר. הוא קיבל את זה למלא, והוא עשה זאת. הוא קיבל ועשה זאת. זה שווה. הבנת? עוד פעם? זה כוס שאתה קיבלת. מה אמרו לך? תמלא אותה. מילאת. עשית את ה-100%? 100%. זה נתנו לו כוס יותר גבוהה. אמרו לו תמלא אותה. מילא אותה. עשה את ה-100%? עשה. שניכם תקבלו אותו דבר. עכשיו שים לב. אתה רואה בכמה זאת גבוהה מזאת? כן. אתה מילאת את זאת 100%. הקטנה. מילאת אותה 100%. זה מה שנתנו לך למלא. 100%. הוא מילא את זאת 90%. אתה רואה? והיא יותר מלאה מזאת. הוא יקבל פחות ממך. שמעת? שמעתי. אז אתה אומר לי שאם אני... אם תמלא את הפונקציה שלך ב-100%... אני ברמה של משה רבנו? בדיוק. בדיוק. שווה, שווה. תהיה בריא. כן. אתה רוצה ציצית שאחר כך לא תקנה במישהו למעלה? יש לך כבר, אשריך. אז אתה כבר חצי משה רבנו. כן, שאלה. שבוע טוב, כבוד הרב. לפני כמה שנים יצאת נגד שימוש וידאו. וברוך השם, עכשיו יש הרבה שיעורים והרבה דברים חיוביים. האם הניגוד השתנה? לא. וידאו לא מחזיקים אנשים חרדים. וידאו נועד בשביל לקרב את הרחוקים. כן. אני רוצה לשאול שאלה שהטרידה אותי במשך חיי, ואני, מה שמעורר אותי לשאול את השאלה, משום ששמעתי הדים לאותה בעיה על ידי חוזרת בתשובה, שהיא ישבה, לא, ודיברו על זה, וזה עורר אותי לשאול את השאלה הזאת.
אנחנו בני ישראל חלוקים לכל מיני קבוצות, וכולם עושים לשם שמיים. ולפעמים קבוצה אחת מנוגדת לשנייה בדעות וכל זה. איך, האם יש בכלל בזה משהו חיובי ושמתנגדים אחד לשני, ואם אין בזה משהו חיובי, אני אומרת, כשמבטאים, קבוצה אחת מבטאה משהו נגד הקבוצה השנייה, שגם היא פועלת לשם שמיים ולהחזרה לתשובה וכל זה, אם אין בזה משהו חיובי, אז איך זה ייתכן שעובדים לשם שמיים ולומדים תורה ועושים את כל זה ועוברים על ציוויים? ועיקר השאלה שלי, איך מתמודד או מתמודדת עם זה חוזר בתשובה חדש? הוא מחפש בית, הוא מחפש להיות מקובל. אז אם הם מנוגדים אחד לשני, איך הוא מקבל את זה, איך הוא מתמודד עם זה, איך הוא מבין את זה? ומה אתה יכול להציע, אם יש לחזור בתשובה, איך חוזרים בתשובה באמת בעניין הזה של קבוצות? ובכן, תודה רבה על השאלה. נכון, יש דרכים בעבודת השם, דרכים שונות. גם 12 השבטים היו עובדים את השם כל אחד בדרך עבודה שונה מהשבט השני. גם בקורבנות שהם הקריבו לפני הקדוש ברוך הוא, אף על פי שהקריבו אותו קורבן, הכוונות שלהם בקורבנות היו שונות, כי סוג העבודה שלהם שונה. עבודת שבט לוי אינה דומה לעבודת שבט זבולון, ועבודת זבולון לא כמו יששכר וכן הלאה. זה אנחנו צריכים לדעת. עבודות שונות זה בסדר בעם ישראל, משונות זה לא בסדר. עכשיו, מחלוקת לשם שמיים סופה להיות מחלוקת. זאת אומרת, יש מחלוקת במחלוקת לשם שמיים, כמו מחלוקת שמאי והלל. דעות מנוגדות, אבל לשם שמיים. זה רואה את הדברים כך וזה רואה את הדברים כך. האמת שאלה ואלה דברי אלוקים חיים, כי הבחינות שלהם הם לזמנים שונים, תקופות שונות. כתוב שלעתיד לבוא כל בית ישראל ינהגו כבית שמאי. כשהדור יהיה ראוי ומוכן ומוכשר, תהיה לנו כבר בחינה אחרת, ממילא בחינתו של שמאי כבר תוכל לחול עלינו. גם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדין, ואחר כך ראה שאינו יכול להתקיים, שיתף עמו מידת הרחמים. וזה שתי מידות מנוגדות, והנה הן הולכות ביחד. אנחנו מצווים לאהוב את השם, ואנחנו מצווים לראות את השם. מי שאוהב לא מפחד, ומי שמפחד לא אוהב. אבל אף על פי כן אנחנו מצווים לעבוד את השם בשתי הדרכים האלה, בדחילו ורחימו, באהבה וביראה. זאת אומרת, אפשרי שיהיה ניגוד דעות ולשם שמיים אמיתי, וזה בסדר, אין בעיה. עכשיו, מי שלא מבין את זה, קשה לו. למה? הוא אומר, שני אלה עושים אחרת. אז שאל אותי חילוני אחד בארץ ישראל, ואמר לי, למה יש אצלכם נטורי קרתא, סאטמר, חרדים, אגודה, מזרחי, כל מיני דתילונים, איך זה? אמרתי לו, תשמע, כמו בצבא. בצבא יש צבא אחד, אבל יש חיל רגלים, גולני, שריון ואחרים. הבגדים שונים, הקומטות שונות, אבל דבר אחד, רמטכ"ל אחד לכולם ומטרה אחת לכולם, והם נוגדים אחד את השני. נוגדים, ולפעמים יש תחרות אפילו ביניהם. הם מתחרים על תקציב, כשהתקציב הוא אחד, ובעצם אם אתה לוקח יותר, זה גם על חשבון השני. אבל ככה זה כללי המשחק, בכל צבא, בכל העולם, העיקר שהכוונה היא אחת, לשם שמיים. שבתשובה שרציתי לשמוע זה, סליחה, אין לי בעיה עם זה, את זה אני מבינה את זה, ואני בטוחה שכל אחד יכול להבין את זה, שזה טוב שהעם מורכב מהרבה כוחות. הבעיה היא איך מתמודדים כשנמצאים עם קבוצה אחת שבאמת עושה המון והכל, ואתה שומע ביטויים חריפים ביותר
על קבוצה אחרת. אם משתמשים בביטויים חריפים או מתנהגים שלא בדרך על פי תורה, לזה לא כיווננו ועל זה לא אמרנו. זה צריך לפסול בכל קבוצה וקבוצה. ואפילו אם היינו כולנו קבוצה אחת, וסתם אחד היה מדבר על חברו דברים שלא ראוי לומר, זה פסול. זה לא קשור לקבוצות, זה קשור כבר לאנשים. אם אנשים מרשים לעצמם לדבר בצורה שהיא אסורה על פי התורה, זאת בעיה אחרת. אבל שהקבוצות הן לגיטימיות, זה משהו אחר. אז לא צריך להתפעל מאנשים. גם חילונים לפעמים טוענים, אבל אתם הדתיים כך וכך. אז אני אומר להם, תעזוב את הדתיים. אל תהיה כמוהם, תהיה כמו שהדת אומרת. אתה צריך לקיים את הדת, אתה לא צריך להעתיק את הדתיים. הדת זה גם לדתיים, גם לחילונים, אותו דבר. המצווה הוא אחד, ואתה תעשה מה שהוא אומר. מה שאותי מדאיג זה שכתוב, יהי בשורות מלך, בהתאסף ראשי העם, ואנחנו מנוגדים ומדברים, באמת, קבוצה כנגד קבוצה, זה לא יחידים. וזה מה שאומר... זה לא יחידים, איפה שאני נתקל... מסכים? אני לא רוצה להזכיר שמו. מסכים? אני נתקל בקבוצה ואני... מסכים? אז מה עושים, איך מרפאים את זה, ואם יש בזה צד חיובי? בואי אסביר, אין חיובי במה שלא בסדר, במה שבסדר זה חיובי. המהר"ל מפראג אומר שגלות... הקדוש ברוך הוא הגלה אותנו וריחק אותנו משולחנו והרס לנו את בית המקדש והרחיק אותנו בגלויות. כל זה נעשה בשביל שנתקרב אליו, כמו אחד שזורק את בנו אבל מתכוון שישוב, לא שילך, אבל הוא לא רוצה לשוב, זה בעיה אחרת. אותו דבר יש גלות גם בין החכמים ובין הקבוצות, אומר המהר"ל מפראג, שהרי אם לא היה, הייתה גאולה. שהרי את אומרת את הפסוק, ויהי בשורון מלך מתי? בהתאסף ראש העם, יחד שבטי ישראל. נכון, אבל זה הגלות, ובגלות זה העונש, שלא יוכלו להיות עדיין יחדיו בדעה אחת, בלי הביטול של אחד כנגד השני, זה העונש שלנו. איך אנחנו יכולים לצאת מזה? על ידי ריבוי כבוד שמיים. כמה שנרבה כבוד שמיים יותר ויותר, יותר ויותר, יותר ויותר, מן השמיים ירחמו עלינו לגאול אותנו. פשטייסט? גוד. כן, שם בסוף. בסוף. אתה אמרת בשערי ציון השבוע, שאין הבדל בין ברק לנתניהו, לביבי נתניהו, ואין הבדל מה שקורה בארץ בערבים, שהכל זה גזירה משמיים וכולם צריכים לחזור בתשובה. איך זה קרה שעשרה הרוגי מלכות שכתוב בתורה, הם נהרגו? והם היו צדיקים גדולים ובכל זאת נהרגו. מה זה קשור לברק וביבי נתניהו? אתה אמרת שצריך לחזור בתשובה. אני מביא לך פה צדיקים גדולים, שהם לא חזו בתשובה, צדיקים ממש גדולים, ובכל זאת נהרגו. ואתה רואה פיגועים שקרה בארץ, ואתה אמרת שלא צריך, אין הבדל בין להחליף את, את השלטון בין ברק לנתניהו. טוב, אתה מערבב קצת דברים. למה? עשרת הרוגי מלכות הם גלגול של עשרת השבטים שמכרו את יוסף. והם היו צריכים לבוא לעולם שוב כדי לתקן את הדבר הזה. זה סיבה בפני עצמה. נקודה. אז זה לא קשור עכשיו למעשיהם בחייהם, אלא לגלגול קודם שלהם. תרח, אבי אברהם, עבד עבודה זרה. סוף ימיו הוא חזר בתשובה. אבל הוא לא השלים את התיקון לגמרי, כנגד כל הפצת העבודה זרה שהוא הפיץ, לכן הוא נתגלגל באיוב. איוב היה צדיק גמור, שהשם מעיד עליו. בגדול הנאמר באיוב יותר מהנאמר באברהם אבינו, כי הקדוש ברוך הוא העיד על איוב איש ירא השם, איש תם ירא אלוקים ושר מרע. ואילו אצל אברהם אחרי עשרה ניסיונות רק אמר הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אבל איוב לא חטא,
אז למה הוא נענש? למה הוא סבל? למה בא עליו גזרה חמורה כזאת של מיתת 10 ילדים ואובדן כל רכושו ושחין בכל גופו? למה? לא על עכשיו, על גלגול קודם שלו שהוא היה תרח. אבל מה שאנחנו רואים בארץ ישראל עכשיו זה על של עכשיו, לא על פעם. כי עכשיו אנחנו לא בסדר ולא מקיימים תורה ומצוות ומאמינים בכוחי ועוצר מידי ולא פונים לקדוש ברוך הוא, הפוך, מגרשים אותו. אז על זה לא צריך לתלות בגלגול, על זה צריך לתלות בקלקול. הבנת עיוני? הבנתי את זה, אבל לגבי, גם אמרת לגבי מלחמת גוג ומגוג, הרבה מפרשים אומרים שמלחמת גוג ומגוג זה הייתה כבר השואה. שמעתי טענה זאת ואיני מסכים לה, כיוון שהפסוקים מעידים על כך שגוג ומגוג תהיה באחרית הימים בארץ ישראל, וכל מי שמפרש את זה לפני כן זה לא היה בארץ ישראל, ויש הרבה מובאות לכך. יתרה מזאת, בגוג ומגוג בסוף אנחנו נגאל, ואם הייתה גוג ומגוג עדיין לא נגאלנו. אבל לאלה שאומרים שגוג ומגוג התרחשה גם קודם לכן כגון השואה, אפשר לתרץ את דבריהם, כי המלבים אומר שיהיו 3 מלחמות גוג ומגוג, ואפשר שזו אחת מהם המוקדמת יותר. הבנת? חזק וברוך. גם אתה? טוב, עוד סרט אחד לסיום בעזרת השם יתברך. תקציר, תקציר פעולות שופר, אלה שתרמו הערב ואלה שעדיין לא יראו מה ניתן לעשות עם 25 סנט. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. הכל ידוך והכל ישפוך והכל יאירו בן קודש כאשר. וואלה, קמנו נצחק, ראית, וואן טו, זה בא. הכל ידוך והכל ישפוך והכל יאירו בן קודש כאשר. כל אלה חזרו בתשובה, מדענים. הכל ירוק ומחסר לו, יועצה, יועצה לכל. הכל ירוק ומחסר לו, יועצה, יועצה לכל. מה יש?
שזה לא טוב? חייב להיות יהודי ואשתו מהמשטרה. כזה צדיק עוד לא מצאתי. אחד שכל כך בטוח שאי אפשר להוכיח שאין אלוקים, עוד לא היה לי אחד כזה, ועוד חילוני מהאוניברסיטה. אתם יודעים מה זה? הכל ירוק ומחסר לו, יו יצא, יו יצא לכל, הכל ירוק ומחסר לו, השמש נעלם ויש ענן, אם אתה מרגיש פתאום לחוץ, עצוב, שבור ונאבר, אל תדאג לשווא אחי, אתה אף פעם לא לבד, כולנו ביחד, כולנו אחד. אם צרה נראית לך בפתח ומושיע לא נמצא, אויב מנהיג רשע וצר מקים עליך מלחמה, גם טיפות קטנות מאוד הם ביחד ים גדול, כולנו ביחד אל תדאג השם יעזור, כשאני תמיד איתך אתם וגם אנחנו יחד, מי יכול עלינו, מי יטיל עלינו פחד, ותמיד נדע גם כשבאות צרות גם אנחנו יחד, מי יכול עלינו, מי יטיל עלינו פחד, ותמיד נדע גם כשבאות צרות חיוך קטן יאיר ליבנו, כשאנחנו יחד מי יכול עלינו. ננסה, נראה, נכניס את זה עכשיו לאוטו בדרך. שומעים אותו בחדשות, בכל מקום שומעים אותו. אמרו נעשה ונשמע. ומה אתה אומר? הוא נשמע, ונראה. מה חזרה בתשובה, אתה חושב על זה? חושב, בדרך. אמן. בעזרת השם, לאט לאט. אתה יודע מה, אני אמרתי לו? אמרתי לו שאני אביא לו. קיבלתי אחת וידאו. אתה לא יצחק? שיאמין, שיראה שיש אלוהים בשם. ואם כבר רבי, יש לך מקרה שאתה ניצב שם לבדך. אין חבר ואין לך עוזר, הכל נראה כל כך נורא. אל תדאג לשווא אחי, אנחנו מרחוק איתך, כולנו ביחד, לא, לא, אל תדאג. זה לזה עוזרים כן יחד, זה לזה עוזרים חזק. חזק! נחלק לנהגים, יצאו בתחנה. כל הכבוד לכם, תמשיכו, כל הכבוד. כי כולם השיר ברש, הגיבור והחלש. יאללה, שהוא מצליח בזה. כן. שימשיך להציע. יש פה מישהו שמוכר... לא מוכר, לא מוכר. לא מוכר? לא, זה חינם. נותן בחינם קלטת של הרב יצחק לחזרה בתשובה. אתה רוצה שאני אקח עבורך? כשאני תמיד איתך אתם וגם אנחנו יחד. תן לי. תעשה לי טובה. אלה שם באוטו השני גם תדע שלהם, הם ממשרד החינוך אצלנו. אנחנו יחד, מי
תמיד עלינו פחד ותמיד אדע גם שבע אוצרות הנך קטן יעיל לבינו כשאנחנו יחד מי יכול עלינו עלינו כשאני תמיד איתך אתם וגם אנחנו אני רק באתי במילים קצרות ובלב חם, הלב שמדבר מתוך כל קהל, הציבור הקדוש שיושב פה, אנשים ונשים מכל הסוגים, מכל החוגים ומכל העדות שיש לנו. אני רוצה לשאול את הציבור שאלה אחד, ובוודאי יהיו על זה הרבה תשובות, אבל אין זמן לשחק. אז אני בעצמי אגיד את התשובה. אני נמצא פה בשבת כבר בפעם השנייה, בשנה השנייה, ואני נמצא ברוך השם בבית, ומפעם לפעם נשמעים אנשים אומרים, איזה חכם הרב אמנון יצחק. מה הוא חכם? מאיפה הוא חכם? למה הוא חכם כזה גדול? אבל כולם מסכימים שהוא חכם. מי הגדיר אותו בתור חכם? אתם יודעים מי? החכם מכל האדם על פני האדמה. מי הוא החכם מכל האדם על פני האדמה? שלמה המלך. שלמה המלך אומר, לוקח נפשות חכם. זה אומר שלמה המלך. מוריי ורבותיי, תנו לי כעת במוצאי שבת לספר לכם סיפור שתי דקות ובזה אני אסיים והדברים ידברו לעצמם. הגמרא מספרת לנו שפעם אחד הגיע רבינו הקדוש למקום, לעיר, והוא שאל האם נמצא פה באזור נכד או בעל משפחה של התנא הקדוש רבי אלעזר בר רב שמעון. אמרו לו כן, נמצא פה הנכד שלו, אבל לדאבוננו הוא לא מתנהג בדרך הכי טובה והוא נותר חס ושלום לידי עבירה. הוא אמר, אני רוצה שתמציאו לי את הבן הזה. הביאו לו את הבן הזה והוא נתן שרב שמעון בן יויסי בן ליקוניה שהוא יהיה המורה שלו, הוא ילמד איתו דרכי תורה ודרכי חיים. יום ליום הוא התחיל לדבר אליו ולהכניס בו קדושה ואמר לו, מה כדאי לך לעשות עבירות? יותר כדאי שתהיה רבי גדול. כך הגמרא מספרת. ובמילים האלו עוד יום ועוד יום שהוא אמר לו, לא כדאי לך לעשות עבירות, רק תהיה רבי גדול. יום אחד הוא החליט והוא נשבע, אני יותר לא הולך לעשות עבירות ואני נהיה רבי. מה קרה בסוף, אחרי כמה שנים שהתנא הקדוש רבי יוסי בן שמעון בן ליקוניה חינך אותו, יום אחד רבינו הקדוש יושב בבית המדרש הגדול שלו ואומר שיעור, והוא שומע איזה קול של צעיר. הוא שואל, הקול הזה דומה מאוד למשפחה של הקול של המשפחה של רב שמעון בן יוחאי ובנו הקדוש, התנא הקדוש, רבי אלעזר בר רב שמעון. אמרו לו, כן, זהו הבן שאתה הצלת ואתה מסרת אותו לרבי יוסי בן שמעון בן ליקוניה. קם רבינו הקדוש ואמר את הפסוק, שלמה המלך אומר, פרי צדיק עץ חיים. פרי צדיק זה עץ של חיים.
ולוקח נפשות חכם, פרי צדיק עץ חיים, זה הבן הזה שהשם זיכה אותו, והשם זיכה את הסבא שלו, רבי אלעזר ברב שמעון, שהוא זכה בסוף לפירות, שהפירות הם עץ חיים, זה פרי צדיק עץ חיים. ולוקח נפשות חכם, זהו רבי יוסי ברב שמעון בן לקוניה, שלקח נכד של רבי אלעזר ברב שמעון, שהיה בעל עבירה, והוא הביא אותו לגן עדן העליון, והוא נהיה מבעל עבירה, הוא נהיה רבי גדול, הוא נהיה צדיק גדול. מוריי ורבותיי, למה שלמה המלך הגדיר את האדם הזה חכם? התירוץ הוא פשוט, בגלל שאנחנו יודעים, הגמרא אומרת, המקיים נפש אחד מישראל כאילו קיים עולם מלא. תתארו לכם, אם בן אדם נפש אחד מקיים, אז זה עולם מלא, על אחת כמה וכמה כל כך הרבה נפשות. אשרי לך מורנו ורבנו, אשרי לך רבנו אמנון יצחק, שאתה שאתה מוסר את נפשך, את גופך ונפשך, ואני יכול להגיד, אני מלא התפעלות, אני יושב עם היהודי הזה, לא ימחזיק תיבוסי לנפשי, הוא לא רוצה לדעת מעצמו, ולא מכיר את עצמו, ולא מכיר את צורכי חייו, הוא רק רוצה לדעת דבר אחד, עוד נפש ועוד נפש. ישבתי עם היהודי הזה, אני יודע שלא נוח לו לשמוע את השבחים, רק מילה אחת אני אספר לכם שקרה לפני שעתיים. ישבתי עם היהודי הזה, ועל ידו ישב איזה בחור חדש צעיר, ומראה לו איזה דברים, רגע, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, 20 דקות. אני שואל את ידידי, מוריי ורבי, רב אמנון, למה אתה לא אוכל סעודה שלישית? התשובה שלו הייתה, אני אוכל מה שהוא אומר לי. אני אוכל מה שהוא אומר לי. זה הוא אוכל, מזה הוא חי, וזה כל החיות של האיש הזה. עלינו לקיים את המשנה. המשנה אומרת, כל שהוא נחמד למטה, הוא אהוב למעלה. אין ספק שהיהודי הזה, שמקצה העולם ועד קצהו, אוהבים אותו, מוקרים אותו ומכבדים אותו, שזהו רצון שמיים גם כן. ועלינו פה לברך אותו בברכת חי וקיים, יוסף השם עליכם, השם ייתן לכם רב אמנון, ברכה וחיזוק בכל אשר תפנו תצליחו, לאורך ימים ושנות חיים, ונזכה ביחד איתך, ואתה תעמוד בראשנו לקראת משיח צדקנו, שתביא את כל הבנים והנפשות, עשרות עשרות אלפי נפשות, רבבות עמו ישראל, שהחזרת בתשובה שלמה לאבינו שבשמיים, והלכת בדרך אברהם אבינו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם, ובזכות זה נגאל בקרוב בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. ועכשיו, בסיום הסמינר בעברת השם מברך, לפנות קצת את כיסאות אחורה, נרבית סליחות של יהודים ביחד, בעברת השם מברך לפני הרוחה. אפנה רוחה.
השם ישכון לו ותח לו ותחוב לו לבנימין אמר ידיד השם ישכון לו ותח לו ותח לו לבנימין אמר לבנימין אמר ידיד השם ישכון לו ותח לו Nobody, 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 nobody